ערב טוב, שלום, ברוכים הבאים לבית כנסת הגדול. אני מקווה שכבר הספקתם להדליק נר ולצופים בבית. היום ערב ההילולה של מורנו ורבנו, עטרת ראשנו הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. כמובן שאת הערב אנחנו נקדיש לזכרו. אנחנו מחכים בעוד מספר דקות, יצטרף אלינו הרב ראובן זכאים עם סיפורים, חידושים מחיי מרן. היום שוחחתי איתו לפני השיעור והוא אמר לי שיש לו כמה סיפורים מאוד מיוחדים שעדיין לא פורסמו, אז אנחנו מחכים לשמוע אותו, עוד כמה דקות הוא יצטרף. כמו כן, מיד לאחר מכן, הרב זמיר כהן שליטה כמובן יצטרף אלינו, מיד לאחר הרב ראובן זכאים. כן, לגבי הברכות, בוא נראה רגע אם אני אספיק עוד... רק שנייה. כן, אז לגבי הברכות אנחנו נעשה את זה לפני שהרב זמיר יתחיל את השיעור. הרב היום מתחיל סדרה חדשה, סדרה בת 7 פרקים. עיצוב האישיות ושמירת הבריאות על פי הרמב״ם. מאוד מעניין, חשוב מאוד שתתמידו בסדרה. הרב אומר שחשוב מאוד לשמוע את כל 7 הפרקים, יש בזה עניין, ואני מתאר לעצמי שאם הרב אומר, אז בטוח שכדאי ורצוי מאוד לשמוע את כל 7 הפרקים. אנחנו מתחילים הערב את הפרק הראשון, בעזרת השם, שבוע הבא את הפרק השני וכולי. אין הפסקות של חגים, בכלל החודש הזה, חשוון, אחרי כל החגים שעברנו, חודש רגוע. אני חושב שהדבר היחידי המיוחד שיש בחודש הזה, שיש את ברכת השנים שעוברים לחורף. אז זהו, אני מבין שממש עוד מספר דקות הרב מגיע. כמובן שאני רוצה להודות לכל הצוות שנמצא פה איתי, לדודי, לחניה. חניה, דרך אגב, הרב הודיע שהוא מגיע, כן? להודות גם כן ליורם היקר שעוזר לנו פה על הקווים, ולכל החבר'ה שמסייעים כמובן להידברות, לאתר הידברות, לערוץ הידברות, ערוץ הטלוויזיה והאתר באינטרנט, שכל שבוע מעבירים את השידור, ואני מבין גם שהיום מיד למחרת כבר ביום שישי מעלים את השיעור בשידור בטלוויזיה. אז מחמם את הלב, ובכלל מי שהיום עושה ביוטיוב רושם את הרב זמיר כהן, אז הוא רואה סדרה של הרצאות ממש בלי סוף, ברוך השם. וכמובן שכל הסדרות, הסדרות האלה זוכות לצפייה של עשרות אלפי צופים. טוב, אני רואה שהרב עדיין לא הגיע, אז בינתיים אני אגיד את הברכות. עוד דקה, בסדר גמור. יורם הודיע לי שעוד דקה הרב מגיע. בינתיים אני אתחיל בברכות. נקדיש את השיעור כמובן קודם לעילוי נשמתו של מורנו ורבנו עטרת ראשנו הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיום 3 להסתלקותו. יהי זכרו ברוך. וכן אנחנו נקדיש את השיעור לזיווג הגון למרדכי בן ציפורה, שולמית בת ציפורה, מוריה בת פנינה. רפואה שלמה למיכל בת מרים, תליה בת ורד, ציון בן מזל, דבורה בת שפרה, משה בת בתיה. להצלחה וחזרה בתשובה לבני בן ריטה, אסנת בת אנסטסיה, להבדיל לעילוי נשמת בוריס, ברוך בן אברהם, ליס בת תמי, יר בת זיווה. צריך להיות לי פה עוד ברכות, תכף אני אראה. כמובן שמי שרוצה ברכות יכול להיכנס לדף הפייסבוק שלי, לרשום את הבקשה, ואנחנו משתדלים, כל שבוע אנחנו משתדלים להגיד כמה שיותר אנשים, עד כמה שאנחנו מספיקים. הנה, יש לי כאן לעילוי נשמת ססון בן עזיזה, לרפואת הילד בת לאה, וגם לחבר טוב יקר שלי איציק תורג'מן בעזרת השם, שיצא כבר מבית החולים, יצחק תורג'מן בן חנה,
שהם ישלח לו רפואה שלמה. לילד גם של חבר טוב, הילד נאור יצחק בן יפית, שמשלח לו רפואה שלמה, וגם לברק בן נטליה. ועכשיו אני רואה שהרב ראובן זכאים, שליטה הגיע, נקבל אותו בברכה. שלום הרב, ערב טוב, ברוכים הבאים. מוריי ורבותיי, מסמנים לי כאן שהשידור החי עוד לא החל. אפשר להתחיל? יפה. האמת שזה לא פעם ראשונה שלי כאן איתכם, ולמרות הכל זה מרגש כל פעם מחדש, ובעיקר בטיימינג המיוחד הזה, בעיתוי הקדוש והנסגר, יום הפטירה של מרן הרב עובדיה יוסף, שכבר הזכרנו בעבר שלפני 47 שנים וקצת יותר, על הבמה הזו הוא עמד כאשר הוא הוכתר להיות רבה של תל אביב. וכל אדם, ובטח אדם גדול, משאיר השראה בכל מקום שהוא נמצא, הוא פועל, ולכן בלי ספק שרוחו הכבירה חופפת עלינו כאן, בעיקר כאשר הערב הזה הוחלט על ידי המארגן היקר, ידידנו האהוב משה חיים, להקדיש אותו. טבעי היה שהערב הזה יהיה מוקדש לזכרו ולעילוי נשמתו של מרן הרב זצ"ל. אני רוצה לפתוח בדברי הגמרא במסכת בבא מציעא. הגמרא אומרת שרבי חנינא ורבי חייא, כשהיו מתנצחים ביניהם בהלכה, היה טוען רבי חנינא מול רבי חייא בר הפלוגתא שלו, מדוע אתה מתנצח איתי, מדוע אתה חולק עליי? הרי אם תשתכח תורה מישראל, אני אחזירנה בפלפולי. הוא היה כל כך מעמיק, הוא היה כל כך חדשן, שהוא אומר שגם אם חלילה תהיה איזו קונסטלציה שעם ישראל ישכח את התורה, הוא בחוכמה שלו, בעמקה שלו, בחדשנות שלו, המקוריות שלו, הוא יוכל להחזיר עטרה ליושנה וללמד את עם ישראל את התורה כולה מחדש. עונה לעומתו רבי חייא, אתה יכול להחזיר את התורה אם היא תשכח, אבל אני אדאג ואני דאגתי ואני דואג שהתורה לא תשכח מישראל. שואלת הגמרא, כיצד רבי חייא היה פועל שהתורה לא תשתכח? היה לוקח זרעוני פשטן, מטמין אותם באדמה, ממתין שהם יצמחו, מהם היה מכין חוטים, מהחוטים היה מכין מצודות, חכות, כדי לצוד בהם צבעים. אותו רבי חייא, אותו תן הקדוש, היה שם מצודות וצד צבעים, שוחט אותם ומחלק את הבשר לעניים, ועל האורות שלהם, על הקלף של הצבי, הוא היה כותב 5 חומשי תורה ו6 סדרי משנה, והולך מעיר לעיר ומכפר לכפר, תופס 5 ילדים ונותן לכל ילד חומש. לילד אחד בראשית, לשני שמות, לשלישי ויקרא, לרביעי במדבר ולחמישי דברים, וכך היה עושה עם 6 תלמידים אחרים, עם 6 סדרי משנה. והיה חוזר עליהם כעבור זמן מסוים ואומר להם, תראו, אני עכשיו עוזב את המקום, התפקיד שלכם לא רק ללמוד, אלא גם ללמד. אתה, חתן בראשית, סיימת את החומש? לך ותלמד את מי שלמד חומש שמות, והוא במקביל ילמד אותך את חומש שמות שהוא למד בעצמו. וכך מילא רבי חייא את כל הארץ תורה. דומה שמרן רבנו הגדול, כרבי חייא בשעתו, שעליו נאמר, כמה גדולים מעשי חייא. תבינו רבותיי, רבי חייא היה תנא שהוזכר בגמרא, וכידוע שהגאון מווילנה אומר שמי שלא יכול היה להחיות מתים בכוחו הכביר, לא המוזכר בגמרא בשמו המפורש. כמה תלמידים הוא יכל להעמיד?
בעיונה ובפלפולה של תורה. תגידו לי אתם, כמה תלמידים הוא יכל להעמיד מתוך תענוג עצום ללמד תלמידים שהם ברמתו, ללמד תלמידים שיהיו גדולי עולם. רבי חייא ביקר בחף דווקא את התלמידים הצעירים, את התלמידים הקטנים שעדיין לא למדו אפילו חומש בראשית, והיה מטלטל את עצמו מעיר לעיר ומכפר לכפר ללמד חומש, ללמד משניות. אומר רבי חייא, זכות אחת יש לי. בעוד אתה פועל, אתה רבי חנינה, להחזיר את התורה אם היא תשתכח, אני עובד שהתורה לא תשתכח. תגידו לי אתם, מוריי ורבותיי האהובים והיקרים, לא כזו הייתה דמותו הכבירה של מרן רבנו הגדול? וכי הוא לא יכל לשבת בבית שלו, בכבודו של עולם, ולכתוב עוד תשובה ביביע עומר, עוד תשובה ביחווה דעת, עוד תשובה בחזון עובדיה, עוד פסקי הלכה לדורות. תאמינו לי שהתענוג הזה, אין תענוג כמוהו, לשבת ולכתוב לדורות. אבל הוא היה אומר, אם אני לא אסגור את הספרים כדי ללכת לעיירות הכי נידחות בארץ ישראל, לכפרים הכי מרוחקים, אני אכתוב ספרים טובים, אבל לא יהיה מי שילמד בספרים. כי לצערנו, בעידן של הליקוי מאורות, בעיקר מהעלייה מארצות המזרח, שהרי כולנו היינו בארצות הללו, הרוב המכריע היו אנשים מאמינים, שומרי תורה ומצוות, אוהבי תורה ולומדיה, שומרי שבת, רבי חיים פלאג'י, שהיה הרב הכולל של טורקיה, ומעיד שלא היה בנמצא יהודי אחד שיעז לחלל שבת, בכל ההגמוניה של טורקיה, בכל המזרח התיכון, תבינו מה זה, תמיד היה יצר הרע, אבל מישהו שיעז לעשות דברים כאלו ועוד בפרסיה, הוא לצערנו בהבנותינו הרבים ידרדר, התרחקנו, ובא מרן רבנו הגדול ואמר, לא עוד. אני לא אשב בארבע עמותיי ואומר, איך אני הקטן אוכל עכשיו להפוך את המדינה כולה, איך אני הקטן אוכל עכשיו להחזיר עטרה ליושנה ולהחזיר את היהודים שהתרחקו כל כך, תוך כדי שאני צריך להילחם בכוחות אדירים, במשאבים שאין לי. הוא לא אמר, אני לא יכול. הוא לקח את עצמו לידיים ולמד על מנת ללמד, וויתר על העלייה הרוחנית שלו. אם הרב דומה למלאך יבקשו תורה מפיו, היה אומר רבו של מרן, הגאון רבי עזרא עתיה, איך אפשר לדעת כיצד נראה מלאך? מישהו מאיתנו פגש מלאך פעם בגודל טבעי? איך ישעיה הנביא וחכמי התלמוד נותנים לנו הוראה? אתם רוצים לבחור רב? יש אינדיקציה אחת, אם הוא דומה למלאך, יבקשו תורה מפיו. אבל איך נדע כיצד נראה מלאך? היה אומר רבי עזרא עתיה, המלאכים נקראו עומדים. המלאכים נקראים עומדים, וזאת בשל העובדה שכיצד, באותה צורה ובאותו מעמד שהם נוצרים, כך הם נשארים, אין להם בחירה. הם לא יכולים לטפס פרומיל מעל הדרגה שנקבעה להם מן השמיים. אומר מרן, רבי עזרא עתיה, רבו של מרן, רבנו הגדול זצ"ל, גם רב אמיתי לא מחפש את העלייה שלו. הוא מוכן להיות בגדר עומד. למדת את הדברים כל כך הרבה פעמים, הכל שגור בפיך, אתה יכול לעסוק בסוגיות יותר מעמיקות. והוא יורד מן ההר אל העם כדי ללמד אותם מושגים פשוטים והלכות פשוטות ודברים שהם שווים לכל נפש. וכן, גם את המעשיות, גם את הסיפורים הללו שמרן היה משתמש בהם כדי לעורר את הישנים ולהקיץ נרדמים. הסיפור שאני מספר לכם הוא לפני למעלה מ-60 שנה, כשהרב היה מוסר שיעורים בבית הכנסת הירושלמי שאול צדקה. היו שם קבוצה לא קטנה של אנשים עמלי כפיים שעבדו עבודות פיזיות קשות ביותר בירושלים. והרב היה מלמד אותם יום יום, שעתיים רצופות ביום, הרב היה מלמד אותם הלכות. אבל כשהרב היה מתבונן שהאנשים היו קצת עייפים, יש כמה שהתנמנמו בגלל העבודה הקשה במשך היום, היה עוצר את המסה ההלכתית שלו
ומתחיל לספר איזה משל, איזה סיפור, איזו בדיחה, כדי לקרב אותם לתורה. סיפר הרב אליהו בקשי דורון, שיהיה בריא, מי שכיהן כרבה הראשי של ישראל, שהוא זוכר ביותו בחור, לרב היה ממונה מיוחד בשיעור, והרב היה מבקש ממנו, בני, שים לב, יש אנשים שמציצים, שעומדים בחוץ ככה, עדיין לא בטוחים שהם נכנסים, לא בטוחים שזה המקום שלהם. אם אני אמשיך לדבר בענייני ההלכה, אולי זה ירתיע אותם, אולי זה לא ידבר אל ליבם. תסמן לי בבקשה אם אתה רואה איזה יהודי עובר אורח, מציץ מבעד החלון, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. תעדכן אותי, כדי שאני אדע באחת להסיט את נושא השיעור לנושא שידבר אליו. אני אספר איזה סיפור, אני אמשוך את הלב שלו עם איזה משל. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לא אני, לא איך אני מתעלה, לא איך אני מתרומם, לא איך אני משיג עוד ידיעה בתורה, עוד העמקה בתורה, אלא איך אני מגדיל ומאדיר תורה. זה היה רבי חייא של דורנו. רבי חייא של דורנו, הוא דאג שהתורה לא תשתכח מישראל. הוא דאג לקרב את הלבבות. הוא דאג להזכיר לנו שהתורה שייכת לכל אחד ואחת מישראל, שאין יהודי או יהודייה שהם מנותקים, שאין להם ניצוץ קדוש. והרב היה מפיח בניצוץ הזה רוח חיים, עד שהשלהבת הייתה עולה מאליה. זה היה הכוח העצום של מרן רבנו הגדול. ולא פלא שעם ישראל החזיר לו אהבה. לא פלא שלא עזרו להם לכל הכוחות הכבדים והחזקים שנלחמו בו, שחיפשו ציטוטים, כדי כביכול אולי חס וחלילה להרחיק אותו מהאומה. עם ישראל ידע את האמת. עם ישראל ידע מי הוא הרועה הנאמן, מי הוא האוהב האמיתי, שגם כשדיבר מנהמת הלב, גם כשדיבר בתקיפות, הכל נבע מאהבה עצומה לעם ישראל. הכל נבע מתוך אחריות שהוא חש כלפי כל ילד וילדה, כל יהודי ויהודייה, בארץ ישראל ובעולם היהודי כולו. אני אומר לכם, קהל קדוש, יבואו שנים, אם לא נזכה לגאולה, שאנחנו נספר לאנשים שזכינו להיות בדור של הרב עובדיה, אני חושב שהרבה ירימו גבות ויגידו, לא ייתכן. לא ייתכן שהמטאור הענק הזה היה בן דורנו. אנשים לא יאמינו לנו שזכינו להתפלל אצלו, לשמוע את שיעוריו, ללמוד ממנו, להתייעץ איתו, לבקש את ברכותיו. כי אין ספק שהוא היה נשמה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא הוריד לדור הזה, כדי להכין אותנו לקראת הגאולה. וכל העולם האדיר הזה של התשובה וקירוב הלבבות, כולו הודות למסירות הנפש של הרב. רבותיי, זה לא הרשת החינוך המסועפת שהוא הקים. למעלה ב50,000 תלמידים ותלמידות שאומרים השם הוא האלוקים, שפותחים את יומם בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שמכבדים את ההורים ויודעים מי הם אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד. גם באותם שנים שמרן לא היה לו שום כוח, בוודאי לא כוח פוליטי, הוא היה נוסע באוטובוסים, האוטובוסים המקרטעים של אז, על חשבון כספו הפרטי, ועובר מעיר לעיר ומכפר לכפר וממושב למושב, ואומר להורים, הורים יקרים, אל תחטאו בילד, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי? איך אנחנו נוכל להפקיר את הילדים שלנו? איך נרחיק אותם ממקורות הנצח של התורה הקדושה? הוא היה עובר בית בית ומתחנן ומבקש, וגם מצליח להביא את אותם תלמידים שהצליח בכוחות של אז להכניס אותם לעולמה של תורה. הקדוש ברוך הוא ראה את היגיעה הזו, את העמל הזה ואת המסירות הזה, הזו המיוחדת, וזיכה אותו להכפיל את זה באלפים וברבבות. כי הקדוש ברוך הוא לא מצפה ממך או ממך להפוך את כל העולם. לא. תתחיל ממשהו. תתחיל ממשהו. משהו קטן. בואו ננסה להפוך את עצמנו. בואו ננסה קצת אולי לעשות איזה צעד. והבא להיטהר מסייעין בידו. מרן הרב עובדיה עצמו מספר באותו עניין.
שיום אחד התקשרה הבלנית של המקווה בשכונת נווה יעקב הירושלמית של אז, ותינתה בפני רב העיר ירושלים הרב שולטי את צערה שאומנם עשו חנוכת מקווה וגזרו סרטים ובאו הרבה מכובדים, אבל תכלס, אומרת הבלנית, בשביל מי תרחנו את כל התרחה הזו? נשים לא מגיעות למקווה של נווה יעקב. הסיפור הזה היה לפני כמעט כ-40 שנה. הרב היה בזמנו הרב הראשי לישראל והראשון לציון. בא הרב ז'ולטי רבה של ירושלים ואומר לו, כבוד הרב, מה אפשר לעשות? יש בלנית במקווה בנווה יעקב שטוענת שאין לה עבודה, שנשים לא מגיעות. וכאן אני רוצה לספר לכם דבר. אינני יודע עד כמה הוא מפורסם, אבל רק ננסה לחשוב. הדבר הזה לא נתפס בשכל. אני הייתי חושב, מה אנחנו היינו עושים? בואו נארגן איזה כנס, בואו ניתן כל מיני הטבות, בואו ניתן כניסות חינם, לא יודע, נמשוך את הציבור, נסביר להם כמה זה חשוב. מרן הרב עובדיה, שהיה רבה הראשי של ישראל, אבל לא רק, כבר באותם שנים, אמר לרב ז'ולטי, בוא, יש לי רעיון. אני ואתה נלך ביחד לשכונת נווה יעקב, וננקוש בדלתות, ונעבור דלת דלת ובניין בניין, ונבקש במטותה מהציבור, נבקש מהנשים לשוחח איתם כמה דקות. וכך נעבור בית בית ונשכנע נשים שתלכנה למקווה כדי לשמור את טהרת המשפחה, כדי לשמור את השושלת הנצחית הזו של העם היהודי. רבותיי, מרן הרב אמר ועשה. אני רק מנסה לחשוב, אישה פותחת הדלת בנווה יעקב ולראות את מרן הרב עובדיה ככה במלוא הדרו עם הגלימה והמצנפת ואת הרב הנערץ של ירושלים הרב ז'ולטי שהיה עילוי גדול. כן, כבוד הרבנים, מה אתם רוצים? אפשר לדבר איתך כמה דקות? ומתחילים לדבר עם אנשים, להסביר להם את חשיבותה של טהרת המשפחה. מרן לא פתר את עצמו, מרן לא שלח שליחים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. זאת אהבת ישראל. אתם שואלים איך הסיפור הזה הסתיים? כשבוע ומשהו אחר כך, הבלנית ההיא, הזכורה לטוב מנווה יעקב, התקשרה בבהילות למועצה הדתית בירושלים ואמרה, הצילו, תביאו לי כוח עזר, נשים ממלאות את המקווה, אני חייבת עוד ועוד כוח עזר שתעזורנה לי כדי לסייע להן לשמור את המצווה הזו כהלכתה. זה האדם הגדול בענקים הזה, שלא הסתפק רק בלדבר, אלא כשהיה צריך לרדת, אז הוא ירד אל העם בכבודו ובעצמו, וגם אם היה מדובר באדם פרטי, הוא ירד כדי לשכנע, הוא ירד כדי להסביר, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. באותו הקשר אני נזכר שבא אליו פעם אדם, אמר לו, כבוד הרב, אני מאוד רוצה שילדיי ילמדו בחינוך תורני, אני מאוד רוצה שיכירו את אבותינו ורבותינו, שידעו הכל, גם אנגלית וגם חשבון, הכל, אבל שיהיה להם את הבייסיק, את הבסיס, את היהדות שתהיה להם במטבה, לא רק תגבור, או לא רק כל מיני נציגים של כל מיני פלגים וחוגים וזרמים מסוימים שלצערנו עושים שמות בבתי הספר הכלליים. הם מייצגים את היהדות, אנשים שלא מאמינים בתורה, הם באים להסביר ולתגבר יהדות. אמר אותו יהודי לרב, אני מאוד רוצה, אני מאוד מעוניין, אבל מה הבעיה? אשתי לא כל כך מוכנה. אשתי לצערי עדיין מסתכלת על החיצוניות, על בתי הספר, על המגרשים המפוארים. היא לא מסתכלת על החינוך עצמו, על הנטו. אמר לו הרב, מה הבעיה? אני אבוא לדבר איתה. הרב, לא התכוונתי, חס חלילה, לא רוצה להטריח את הרב. כל העניינים הכי הרי גורל, הכי קרדינליים יש לרב על הראש. מה פתאום שהרב יבוא אליי הביתה? אני אבוא אליך הביתה. מתי? עכשיו. כבוד הרב, מכילה, לא התכוונתי. יש לך אוטו? כן. אני בא איתך עכשיו. יהודי בשכונת רמות. רבותיי, מעשה שהיה, ואני מכיר את נשוא הסיפור. אותו יהודי עמד לפני הרב, נכלל כבוד הרב. כן, הוא לא ידע לרגע עם מי הוא מדבר. אבל האוטו שלי הוא אוטו טרנטה.
הוא אוטו פשוט. יפה כתב אחד הסופרים על המכונית של הרב עובדיה. הוא כתב שהמכונית הללו היא, המכונית הזו עשירה בהרבה תפנוקים והרבה אביזרים, אבל עליהם יודע רק הנהג. הרב יושב מאחורה עם המנורה ולומד מסכת אחרי מסכת, מנסיעה לנסיעה. הרב אומר לו, מה טרנטה, לא טרנטה? הרב, אולי נחכה לנהג שלך? שום דבר, עכשיו. הלכו לבית של אותה אישה, דיברו על ליבה, ואין ספק שהדברים עשו פירות. והילדים שלה היום, ברוך השם, תלמידי חכמים גדולים. זה הלב הענק הזה שיכל מחד להכין את כל עם ישראל כולו, ומאידך לדאוג גם ליהודי, האחד והיחיד, לראות בכל אחד בן יחיד ובכל אחת בת יחידה. זהו האדם הגדול בענקים. אני רוצה כהשלמה לעניין הזה לספר על רבי חייא, זה שדיברנו עליו מיד בפתיחת הדברים, זה שזכה, שגרם שלא השתכחה התורה מישראל, אבל הפעם על הבן אדם לחברו שלו. תשמעו סיפור מדהים, מזעזע. כשהגיע זמנו של רבי חייא הגדול להיפטר מן העולם, כך מתארת הגמרא מסכת מועד קטן דף כ"ח, מלאך המוות לא יכל להתקרב אליו. לא יכל. מצד אחד, אדם כל כך גדול, הוא לא העז להתקרב אליו. מצד שני, הגיע זמנו. מלאך המוות צריך לעשות את שליחותו. מגיע מלאך המוות ומתחזה לעני, ונוקש על דלת ביתו של רבי חייא. רבי חייא פותח את הדלת, וואו, והוא מיד מבקש מבני הבית, תנו לו לחם, תנו לו לאכול. העני הזה מזדקף לרגע ואומר לו, רבי, אתה דואג לעני, ולמה אתה לא דואג לי? גם אני צריך להתפרנס. גם אני, יש לי עבודה. גם לי יש שליחות. אומרת הגמרא, התגלה אליו, פתאום הוא ראה במי מדובר, הראה לו שוט של אש, והגמרא מסיימת במילים, ואם צלה נפשה. רבי חייא המציא את הנפש שלו לפני המלאך. במילים אחרות אמר לו, בבקשה, כך. אנחנו קוראים את הסיפור הזה ואנחנו מתפלאים, פליאה עצומה ונוראה. איזו השוואה. איך שכנע אותו המלאך? מה הוא אמר לו? איך הוא הצליח לשכנע אותו, לתת לו את הדבר היקר ביותר? בטח לאדם גדול כל כך, שהרי הגמרא אומרת שיפה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. אתם מבינים מה זה? שעה אחת שאתם יושבים פה באלנבי 110, וגם אלו שצופים בנו בבית, שווה יותר מכל חיי העולם הבא. מה זו שעה של רוחניות שאדם מסגל לעצמו בעולם הזה? תגיד, אתה כך מוותר בקלות? בא וקצת נגע לך במצפון כשהוא אמר לך, לעני נתת לחם ומה איתי? ונשאל שאלה הרבה יותר חמורה, ריבונו שלם, איזו טענה זו בכלל? לעני אני אתן לחם, למה לא? אבל סליחה, בואו ניקח איזו סינר, ניקח דוגמה. אני נוקש בדלת שלי, אומר לי, אדוני הרב, אתה יכול להביא לי לחם? אני אתן לו כיכר, למה לא? בשמחה. ואם הוא יגיד לי, אתה יודע מה, נתת לי לחם, אולי יש לך איזו בת בשבילי? תגיד לי, מאיפה אני מכיר אותך עם כל הכבוד? לחם אני אתן לך בשמחה, אבל אדוני, זה לא הולך כך. וכאן מבקש המלאך ממנו, אומר לו, אדוני, נתת לחם? תן לי גם את הנשמה שלך. מה אתם אומרים? משכנע, אה? אבל התשובה, אני חושב, היא פשוטה. כשרבי חייא הגדול היה נותן לחם לעני, הוא לא היה נותן לו לחם. הוא היה נותן לו את הנשמה שלו. הוא היה נותן לו את הנפש שלו. איך קראנו בהפטרת יום הכיפורים? דברי הנביא, ותפק לרעב נפשך. אומר הנביא, אל תיתן לעני לחם. אל תיתן לו לשתות. תן לו את הנפש שלך. תן לו את הלב שלך. תן לו את האמפתיה. לא, כך, זה בסדר. עוד סוג של הרגעת המצפון. אתה רעב? בבקשה, בוא כך. רק
במחילה מכבודכם, זוז לי מהעיניים, קשה לי לראות את המצוקה הזו. אצל רבי חייא זה לא היה כך, ותפק לרעב נפשך. מעתה אנחנו מבינים היטב את מה שאמר לו המלאך. גם לעני שנתת לחם, בעצם נתת לו את הנפש שלך. אז מה איתי? אולי תן גם לי. ומניין שרבי, מניין שהמלאך צדק, הראיה שרבי חייא השתכנע, ונתן לו את נפשו. אחים יקרים, אחיות יקרות, הקדוש ברוך הוא לא מצפה מאיתנו שנמסור את נפשנו במובן הפשוט של המילה. אבל מילה טובה אפשר לומר לחבר? השתתפות אמיתית בצערו אפשרית? או, זאת שאלה גדולה. להיכנס לנעליים שלו זה אפשר? והיה מי שלימד אותנו שהדבר אפשרי. היה מי שלימד אותנו שגם שכל צרות הכלל והפרט היו על גבו, השפוף, בגילאים הכי מתקדמים שלו. אבל דבר אחד היה ממיס את הלב שלו, יהודי שהיה בוכה לו כבוד הרב, אני צריך ישועה, אני צריך רפואה. בת ישראל שהייתה אומרת, הרב, אני צריכה זיווג, אני צריכה ילדים. הרב לא היה שומע את הבעיה. על כך יעידו אלפים ורבבות שזכו להיכנס אל הקודש פנימה. הרב אף פעם לא היה שומע. הרב היה מוציא את הלב שלו אליך. היה מקשיב, היה משתתף. סיפר לי אחי, הרב יצחק שיחיה, הוא זכה ללמוד בכולל של הרב, כולל מאור ישראל, של בנו הרב הגאון, הרב משה. אחי היה צריך לעבור ניתוח קל. אין פה אפילו סודיות רפואית. יבלת, שאיכשהו קצת... שהיה צריך לנתח אותה. רבותיי, ניתוח של מה בכך? לא הרדמה מקומית ולא הרדמה כללית, ואתה יושב ומתלוצץ עם הרופא, פשוטו כמשמעו. הזדמנו להיכנס למרן הרב עובדיה, אמר, אני אבקש ברכה, מה יש על הדרך? ניתוח פשוט, שכל רופא זוטר יכול לעשות אותו. הוא אמר, כבוד הרב, אני יכול ברכה. צריך לעבור איזה ניתוחון קטן. הוא אומר, היית צריך לראות איך הרב... ניתוח, מה יש לך? מלטף לו את היד. מה, זה מסוכן? ממה אתה סובל? קשה לך עם זה? זה לא נעים? הוא אומר, הרב יושב ומתחקר אותי. הלוואי שהרופא המטפל היה שואל אותי כאלו שאלות עומק לפני הניתוחון הקטנצ'יק הזה, של היבלת. באותו רגע הרגשתי שהרב עובדיה הוא לא אבא לבנים שהוא זכה להעמיד בישראל, אלא הוא אבא שלי, ואבא שלכם, ואבא של כולם. איזו אכפתיות, איזו דאגה, ותפק לרעב נפשך, לבכות עם האדם. המשמש בקודש שלו סיפר, אתם יודעים שלפעמים בעיתונות הדתית והחרדית, יש כל מיני מודעות אבל, לא עלינו, לצערנו, יותר מדי, בזמן האחרון. אנחנו קוראים את המודעה הזו, בואו נאמר את האמת ב... כן, עם יד על הלב, אם אנחנו עסוקים בארוחת צהריים, ארוחת בוקר, שאנחנו קוראים שמישהו נפטר. נאמר את האמת, כן? לא אדבר בשמכם, אבל זה לא כל כך מפריע לנו להמשיך את הארוחה, נכון? מה נעשה? עולם כמנהגו נוהג. שהרב עובדיה קרא עיתון, אם הוא כבר קרא עיתון, הוא היה קורא את מודעות האבל הללו, ולא רק אומר לעצמו, אוי ואי, איזה צער. הוא היה קורא לה משמש בקודש, בוא, צבי בוא הנה. מה? תברר לי בבקשה מה הכתובת של המשפחה המתאבלת. הרב, זה משפחה בדימונה. זה משפחה בראש העין. מה הרב רוצה? מה המצב שלהם הכלכלי? ראש המשפחה לא עלינו עזב אותם להנחות מישהו דואג להם? והוא היה הולך ועושה כמצוות הרב, והוא העיד, והרב יזהיר אותו והשביע אותו שלא יגלה לאף אחד. תשלח להם בסתר מעטפות, תשלח להם בסתר אוכל, כמויות. כל זה מרן הרב עובדיה. היה דואג לפרט כמו שדאג לכלל. זה נקרא ותפק לרעב נפשך. זה נקרא לתת את הנשמה לבן אדם שעומד מולי. והוא היה אומר את דברי הגמרא הקדושה, מי שנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות, אבל מי שמפייסו בדברים, מי שמעודד אותו, יהיה טוב, אל תדאג, השם יעזור לך,
מתברך בי"א ברכות, כמה הרב היה מדבר על זה. לא רק לתת, כמה ברוך השם יהודים טובים יש בעולם, כמה יהודים נותנים יש בעולם, אבל כמה יהודים מסוגלים. וזה לא קל לתת את הלב שלהם לזולת. אתם יודעים מה? לא הזולת. בואו נאמר בשקט לאישה שיושבת בבית. כמה נשים נותנות את הלב שלהם לבעליהם, אבל באמת, לא, בסדר, נו, מה היה? טוב, עבר, יופי, הלאה. תן את הלב, תן את האוזניים. גם זו תופעת טבע נדירה, שאנחנו מסוגלים בכלל להקשיב למישהו. מקשיבים ככה, תוך כדי. זאת הצוואה שהשאיר לנו מרן הרב עובדיה. זיכוי הרבים כרבי חייא בשעתו. ורבותיי, זה לא מוטל רק על הרב עובדיה. להפך, אם הוא היה מוצא זמן לזה, אנחנו על אחת כמה וכמה. והיום זה מאוד מאוד קל. אני צריך להזכיר לכם, מה אפשר לעשות היום בלחיצת כפתור? מה אפשר היום בהודעה אחת? מה אפשר היום בטלפון אחד, שאנחנו מרימים למישהו, למישהי, ואומרים לו, בוא תכיר, בואי תכירי, תאמו וראו כי טוב השם. רבותיי, זה מאוד נחמד להשתעשע בעובדה שיש ברוך השם מאות אלפים של יהודים, שומרי תורה ומצוות, גם אם הם נראים רחוקים, הכל אך ורק כסות עיניים. אבל יש עדיין כאלו שלצערנו לא מכירים ולא יודעים. ואני יכול להעיד, אנחנו מסתובבים ברחבי הארץ, כמה פעמים אני שומע את המשפט הזה, כבוד הרב, למה הגעת רק עכשיו? איפה היית עד היום? לך תסביר להם שאתה צריך לעשות את הדרך שלך באוטובוסים, ואתה לא יכול לשכפל את עצמך כמה פעמים. אבל אם אנחנו, כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, ניקח על עצמנו משימה. מה המשימה? ללמוד מהרב עובדיה. לא, אל תיסעו באוטובוסים. תרימו טלפון. תספרו לאנשים. תספרו לידידים ולמכרים. מהי התורה הקדושה? לא אחת הרי מתייעצים איתנו. מתקשרים. חבר, חבר. מרימים טלפון. מה לעשות במקרה הזה והזה? או לפעמים שואלים אותנו, אולי אתם מכירים איזה בבא, איזה פועל ישועות, מישהו? ואז את אומרת לעצמך, רגע, אתה אומר לעצמך שנייה, זהו, זו היהדות, מים קדושים וחוטים וכמיעות, או שאפשר לקחת את היהודי והיהודיה הללו ולקרב אותם לתורה, ולהציע להם לשוחח עם יהודי, תלמיד חכם שיכול לקרב אותם, באבותות של אהבה, אל מסורת אבותיהם, אל היהדות ששייכת באמת ובעצם להם כמו שהיא שייכת לו. איזה זיכוי הרבים עצום זה. אתם שואלים אותי האם זה אפשרי? התשובה היא כן. כל יום אני יכול לספר לכם על עשרות אנשים שמגיעים אלינו בדרכים הללו. איך הגעת? חבר מביא חבר. זו הנקודה האחת. והנקודה השנייה, ותפק לרעב בנפשך, לתת את הלב לזולת. בסדר, אי אפשר לקחת על עצמנו את כל הצרות של הכלל והפרט, אבל דבר אחד אנחנו יכולים לעשות, ולצערנו, כפי שאמרתי, לא חסרות בעיות, לא חסרים אנשים שסובלים. אז לפני שאנחנו עוברים את הכביש ומעדיפים להתחמק מהמפגש הזה עם אותו בן אדם, כי אין לנו אולי מילים, בואו נהיה כמו מרן הרב עובדיה, בואו ניתן לו את הלב ואת הנשמה, בואו רק נקשיב לו, בואו רק נשאל אותו מה קורה, מה שלומך, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זאת הצוואה הקדושה של מרן הרב עובדיה. נכון, יכולתי, ואני אומר את זה בפה מלא, לספר כאן סיפורים ומעשיות, חלקם הגדול מאשר ראיתי במו עיניי אצל האדם הגדול בענקים הזה, אבל כיוון שקצר המצא מהשתרע, נכון? אז אנחנו נסתפק בדברים הללו ונברך את כל הציבור הקדוש שנמצא כאן, וגם מי שצופה בנו, וגם מי שיצפה בנו בעתיד, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לגעת בשולי הגלימה של מרן הרב עובדיה, שנהיה גם אנחנו מזכי הרבים, שנהיה גם אנחנו אכפתיים, שנזכה בעזרת השם ללמוד ממנו איך להצעיד את עם ישראל כולו לגאולה השלמה ברחמים ובחסדים, אמן ואמן. Thank you.
ערב טוב, שלום, ברוכים הבאים. שלום לצופים בבית. ערב מיוחד לעילוי נשמתו של מרן, עטרת ראשנו, מורנו ורבנו הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. הדברים הנפלאים שנשא הרב זכאים פה לעילוי נשמתו בהחלט ריגשו אותנו. מיד הצטרף אלינו רב בית הכנסת, הרב יצחק בר זאב, יחד עם הרב זמיר כהן. כן, דקה לפני שהם הצטרפו אלינו, אני רוצה להגיד מספר הודעות. קודם כל נמצאת איתנו פה רותי. רותי מחלקת לנו סידורים לנשים. אם יש פה נשים חדשות, אז אתם יכולות לגשת אליה. היא דואגת לסידור הזה כבר כמה שנים. אשרייך רותי. אז תזכי למצוות, כל הכבוד, יישר כוח. כמו כן, מי שרוצה לקחת על עצמו, לקחת חלק ולהיות חלק ולהשתתף יחד איתנו בזכות הגדולה של להחזיק תלמידי חכמים, מוזמן לעשות זאת, יכול להתקשר למזכירת הכולל 054-991-4048, מיכל. יכול לעשות את זה, זה מאוד יעזור. לא קל להחזיק תלמידי חכמים, אברכים שלומדים כל היום תורתם אומנותם, והמציאות היא לא פשוטה, אז באמת כל עזרה וכל תמיכה שלכם עוזרת וחשובה. זה כולל שכבר קיים 3 שנים ברוך השם, זה כולל שהוא בנשיאות הרב זמיר ובפיקוח של הרב זמיר, ובהשגחה גם שלי וגם של המשפחה, גיסתי, אחי, כולנו מעורבים בכולל הזה, וזה כולל שהוא מאוד חשוב לנו, כך שאנחנו רוצים ומתכוונים להגדיל אותו. אז מי שרוצה לקחת חלק בדבר החשוב והנפלא הזה, אז מוזמן לעשות את זה. יש לי פה, הגישו לי כמה ברכות לברך, אני רואה שכבר הרב מתקרב לפה. אנחנו, המספר 054-991-4048, אני רואה שהרב נכנס לקבל את הרב זמיר כהן שליטה ואת הרב יצחק בר זאב, נקבל אותם בברכה כמובן. כן, אני רוצה להזמין את הרב יצחק בר זאב, רב בית הכנסת, שזו ההזדמנות גם כן להודות לו על האכסניה הנפלאה שהוא עושה לנו פה כל שבוע בבית הכנסת, נקבל אותו בברכה. ברשות מורנו, הרב הגאון, הרב זמיר הכהן שליטה, וברשות ידידי, הרב זכאים שליטה, ברשות כל האורחים והאורחות מהקבועים וגם כן האורחים שהגיעו בפעם הראשונה, שנזכה לראות כאן את כולם מדי שבוע בשבוע בבריאות וכל ברכה. מוריי ורבותיי, אנחנו השבוע מציינים, היום מציינים את הזכרתו, יום השנה לפטירתו השלישי של מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. ממש לפני שנכנסתי הנה, הביא לי הרב זכאים את הדפים הללו, זה צילום מתוך הנאום שנאם כאן, דברי התורה שדיבר כאן מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, כאן על בימת בית הכנסת, במקום פחות או יותר במקום שאני עומד. הוא דיבר כאן לפני עשרות בשנים כאשר הוא הוכתר לרבה הראשי של תל אביב יפו. ואני בחרתי בערב הזה, שאנחנו מציינים את יום השנה לפטירתו, להקריא בפניכם מספר שורות מן הנאום שהוא נאם כאן באותו הערב. ואומר הרב כך, אולם, מלבד חובותיי הראשונים הנ"ל, החובות שהוא בהם מפרט כיצד הוא הולך לרומם את קרן הרבנות כאן והדיינות בעיר תל אביב, אשתדל בכל יכולתי, בסייעתא דשמיא, לרדת אל העם בדרשות ובשיעורי תורה ומוסר, בדברי חן ונועם, כי כל נתיבותיה שלום, כי בלשון רכה אפשר להפיח רוח חיים ולבבות ניצוצות הקדושה אשר בלב עם ישראל, עד שיהיו לרשפי אש שלב את השם.
מוריי ורבותיי, אנשים בכל הארץ בשיעורים השבוע, שמעתי כמה וכמה שיעורים מתלמידי מרן שעומדים ומדברים ושואלים את הציבור מהי צוואתו של מרן. מה מרן הרב עובדיה יוסף היה רוצה שתלמידיו ותלמידי תלמידיו וחברים יקרים כולנו מתלמידיו ומי שלא מתלמידיו מתלמידי תלמידיו. הרב עובדיה יוסף היה מדורות ראשונים שנשתל בדורנו, מי שפותח יביע אומר את ספרו הגדול ורואה את היקף הפוסקים שהוא מביא שם, את הלמדנות ואת הסברות, אין רב אשכנזי, ספרדי או תימני, חרדי או דתי לאומי או מכל עדה אחרת שלא מחזיק את ספריו הקדושים על שולחנו. אין אדם שבא לשאול שאלה רב ולא מקבל בדרך על ידי הרב שלו משהו מתורתו של מרן הרב זצ"ל. אז מוריי ורבותיי, אם אנחנו נשאל את עצמנו, כפי ששואלים רבנים בכל רחבי הארץ, מה היה רוצה מרן שאנחנו נעשה לעילוי נשמתו? מהי צוואתו? מוריי ורבותיי, מרן אומר לנו, כשהוא היה כאן הרב של העיר הזו, של העיר תל אביב, זה היה צוואתו. צוואתו הייתה שבכל יום חמישי בלילה התכנסו למעלה מ-500 גברים ונשים בתוך היכל בית הכנסת הגדול של תל אביב בדברי תורה, כפי שהוא אומר, בנועם ובשיעורי תורה במוסר, בדברי חן ונועם. זה צוואתו. זכינו שבשנתיים האחרונות בית הכנסת שהיה כמעט סגור מחזיר עטרה ליושנה, מקיים את הצוואה הזו ופותח שעריו מדי שבת, מדי יום, בשיעורים ובדברי תורה. ומעל הכל, זכינו, רגע, מעל הכל זכינו בחצי שנה האחרונה, שהרב פמפיק מרגליות, הרב זמיר כהן שליטה, בחר לקיים כאן את שיעורו השבועי, שאני חושב כי מדומני שבתל אביב הוא ודאי השיעור הגדול ביותר, אבל זה לא יהיה מופקע לומר שזה אולי השיעור השבועי הקבוע הגדול ביותר בארץ. אם לא הגדול, אז אחד מן הגדולים. והרב, יחד עם רבי משה חיים, רבי יעקב חיים, וכל העוסקים במלאכה שתורכים את התרחה מדי שבוע בשבוע שהשיעור הזה יתקיים, בחר הרב לקיים כאן את השיעור. ובזה אנחנו זכינו בית הכנסת להוסיף קודש על קודש, תורה על תורה, שבכל שבוע בית הכנסת פתוח ומלא כל ספסליו וכיסאותיו בתלמידים ותלמידות שבאים ללמוד דברי תורה בחן ובנועם. זה מוריי ורבותיי צוואתו של מרן. אנחנו זוכים עכשיו ברגעים הללו לקיים את צוואתו של מרן. אני רוצה לברך קודם כל לקרוא לנו, אם אנחנו רוצים לעשות משהו לעילוי נשמתו של גדול הדור שכולנו זכינו לקבל ממנו, להחזיר לו נחת רוח בחזרה ולעשות משהו לעילוי נשמתו, אז כל אחד לא רק שיבוא ביתר סט לקיים כאן את השיעור, אלא כל אחד יפרסם ויזמין את חבריו וחברותיו לבוא הנה ולמלות את ספסלי בית המדרש. אני רוצה לסיים ולברך דבר ראשון את כל משתתפי השיעור בברכת, אנחנו עכשיו מיד תחילת חורף, חורף בריא, חורף של תורה וברכה ושפע, את אנשים שתומכים בקיום השיעור, בראשם רבי משה חיים, שיזכה לברכה והצלחה, שפע כל ישועה. ומעל כולם, מוריי ורבותיי, את מורנו ורבנו הרב זמיר כהן, שתזכה בעזרת השם לבריאות, לברכה ולהצלחה, והכי חשוב, לנחת מכל התלמידים והתלמידות בתל אביב ובכל רחבי הארץ, שבעזרת השם ספסלי בית המדרש בשיעורי הקודש שהרב מוסר בכל רחבי הארץ יפרחו ויגדלו ומלאה כל הארץ דעת השם, שנזכה בעזרת השם עד ביד גואל צדק ותחיית המתים, שנזכה לראות את כל הצדיקים ובתוכם גן מרן הרב רבי עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה בבניין בית המקדש ובתחיית המתים כולם יחד, אמן ואמן.
שלום וברכה וערב טוב ברשות כבוד הרבנים, הקהל הנכבד. אנחנו פותחים הערב בעזרת השם סדרה חדשה שעוסקת במסע אל תוך עצמנו, לנפש האדם, לאישיות של האדם, למידות, לתכונות האופי, להכיר את עצמנו טוב יותר, לבנות את עצמנו מבחינת מידות, הנהגה, והכל על פי הדרכת הרמב״ם בספר המדע, בהלכות דעות. שם הרמב״ם גם מדריך במה שנוגע לנפש האדם, ממש ניתן לומר כאחד מגדולי הפסיכולוגים של כל הדורות, אבל על פי התורה יש פסיכולוגים שממציאים דברים מעצמם, זו חוכמה אנושית, או שהם צודקים או שהם לא צודקים. אבל הרמב״ם מדריך אותנו על פי התורה, על פי החוכמה האלוקית, דברים שהם בוודאי מדויקים, נכונים, גם כל אדם יכול לחוש ולחוות בעצמו בפרק זמן קצר, כשהוא לוקח את העצות האלה שהרמב״ם נותן, כיצד חייו משתפרים לטובה, הוא יותר שלם עם עצמו, יותר שמח עם עצמו, כי הוא יודע שהוא הולך בדרך אמת. אם הוא נשוי או נשואה, שלום הבית משתנה לחלוטין. בעבודה, יחסי אנוש, שכנים, אפילו הורים ילדים, אנשים מעידים שעל פי הדרכת הרמב״ם חייהם משתנים לטובה ולברכה. וזאת מלבד עצם העובדה שהאדם מקיים בזה מצווה גדולה, אדם שמתקן את המידות, כפי שנראה בהמשך את דברי הרמב״ם, שמידת האמצע, האיזון בעבודת המידות, זה נקרא דרך השם. כשהאדם הולך בדרך האמצע, באיזון בעבודת המידות, כפי שנראה בהמשך, הוא הולך בדרך השם, הוא הולך בדרך נכונה. אז מכל ההיבטים, גם ברוחניות, גם בגשמיות, הרמב״ם מקדיש עריכות דברים בפרקים האלה של הלכות דעות, במה שנוגע לשמירת בריאות הגוף, כללים בהנהגת הבריאות, והוא כותב שם שמי שילך לפי הכללים שהוא נתן, ערב אני לו. הוא אומר, אני ערב לאותו אדם שיהיה בריא ויאריך ימים, נותן שם כללים שכולם בהישג יד. אז בעזרת השם, כולנו יחד נשתדל באמת להתמיד בכל הסדרה הזו של השיעורים, כדי שנתחיל ונסיים. אנחנו משערים את השיעורים האלה בשבעה שיעורים, כי יש לו כאן שבעה פרקים. נשתדל להקדיש שיעור אחד לכל פרק, ולצאת בעזרת השם לחיים טובים, מאושרים, אמיתיים ונכונים. אז אנחנו מדי פעם קצת נקרא מלשונו של הרמב״ם כאן בספר המדע בהלכות דעות, ונסביר, לא נקרא את הכל, אבל את הנקודות העיקריות. מתחיל הרמב״ם כך: דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני אדם, וזו משונה מזו ורחוקה ממנו ביותר. יש אדם שהוא בעל חמה, כועס תמיד, ויש אדם שדעתו מיושבת עליו ואינו כועס כלל, ואם יכעס, יכעס כעס מעט בכמה שנים. ויש אדם שהוא גבה לב ביותר, ויש שהוא שפל רוח ביותר, ויש שהוא בעל תאווה לא תסבע נפשו מהלוך בתאווה, ויש שהוא בעל לב טהור ולא יתאווה אפילו לדברים מעטים שהגוף צריך להן, ועוד הוא נותן הרבה דוגמאות כאלה, לא נקרא את כולם. אבל ניקח את העיקרון. אומר הרמב״ם כך: לכל אדם יש תכונות אופי שונות לחלוטין מחברו. כלומר, אם אתה מכיר את עצמך, אל תהיה בטוח שכולם כמוך. לכל אדם יש תכונות שונות לחלוטין, ובאותו אדם יש מגוון של תכונות אופי שונות וקיצוניות מקצה לקצה. המשפטים האלה של הרמב״ם כבר מעוררים כמה שאלות שצריך להבין אותם, וכשמקבלים את התשובות, מקבלים תובנה חדשה בכל מה שנוגע לעצמנו וגם לאנשים שמסביב. השאלה הראשונה שמיד עולה, מדוע הרמב״ם קורא לזה דעות? מי ששם לב, הוא מתחיל במילים, דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני אדם, וזו משונה מזו ורחוקה ממנה ביותר, ואז הוא עובר לתכונות אופי, בעל חמה, יש אדם שהוא כעסן גדול, יש אדם שהוא קיצוני לצד השני, אדיש לגמרי, שום דבר לא מכעיס אותו, הוא תמיד, אפילו דברים שהוא צריך לכעוס עליהם, הוא לא כועס. יש אדם גאוותן, יש אדם קיצוני לצד השני, גאוותן ושחצן, מתנשא מעל כולם. יש אדם קיצוני לצד השני שהוא חסר מוטיבציה לחלוטין, הדימוי העצמי שלו נמוך,
הוא מרגיש אני פחות מכולם, אני לא שווה שום דבר. בהמשך אומר הרמב״ם שהקיצוניות לשני הצדדים היא גרועה. כמו שגרוע להיות שחצן וגאוותן, גם גרוע להרגיש דימוי עצמי נמוך. ממשיך, ישו בעל תאווה, מתאווה לכל דבר, הוא להוט. יש אדם אדיש לחלוטין לענייני העולם, לתאוות העולם, שום דבר לא מעניין אותו, אין לו יצר לשום דבר. גם הקיצוניות השנייה היא לא טובה. אז אם הוא מדבר על תכונות אופי, למה הוא מתחיל במילה דעות? והוא קרא לכל ההלכות האלה הלכות דעות בספר המדע. למה דעות? תאמר אופי, תכונות אופי. אבל הוא לימד אותנו כאן עומק גדול שנוגע לנפש האדם. כששואלים אדם, למה אתה כזה כעסן? למה אתה מגביה את הכל כשאתה מדבר על אשתך, עם אשתך אתה צועק עליה, רומס אותה, משפיל אותה, מבזה אותה? אתה לא מבין שזה לא בסדר? או אדם שלא שומר על קדושת העיניים, לא שומר על קדושת הברית, אתה לא מבין שזה לא בסדר? מה התשובה בדרך כלל? אני מבין שזה לא בסדר, אני יודע. בשכל אני יודע שזה לא בסדר. אבל מה לעשות שיש לי אופי כזה? כך נולדתי, אני לא שולט בעצמי. כלומר, הוא מרגיש שהדעה שלו בסדר, ומה שלא בסדר זה האופי שלו, התכונה שהוא קיבל, והוא אומר שבזה אני לא שולט. אומר הרמב״ם, תדע שאתה טועה. אם אתה מתנהג בצורה לא נכונה, כעסן, גאוותן, לא שומר על עניין התאווה, לא שולט בעצמך, זה אומר שהדעה שלך היא לא מספיק מתוקנת. אתה לא מסתכל על הדברים בצורה נכונה, אתה לא רואה את החומרה שבדבר. מה ההוכחה? ניקח דוגמה פשוטה. מה היה קורה אם אדם היה יודע שבכל פעם שאני כועס על אשתי, מגביע את הכל, משפיל אותה, רומס אותה, כשאני יוצא אחר כך, רואה שאין גלגלים לרכב. יד נעלמת, לקחה את ארבעת הגלגלים. או את המנוע, קבוע, כל פעם שאתה צועק על אשתך, הגלגלים של הרכב נעלמים, או שהמנוע נעלם. עכשיו לך תחפש מנוע, אין סיכוי להחזיר את המנוע שהלך. אדם שהיה יודע שזה עובד כך בקביעות, הוא היה כועס על אשתו, היה משפיל אותה, מבזה אותה. ברגע שהיה מגלה שזה מה שקורה, הוא היה מפסיק. או אדם שחסך 400 אלף שקל לדירה, והוא יודע שבכל פעם שהוא נופל בפגם הברית או בשמירת העיניים, רואה סרט לא צנוע, 50 אלף שקל נמחקים לו מהחשבון. הוא היה מעיז ליפול. אבל אתה אומר שאתה מבין בשכל שזה לא בסדר, רק אתה לא שולט בעצמך. למה עכשיו אתה כן שולט? התשובה היא כי כשאני מבין בשכל שזה באמת גרוע, שאני באמת מפסיד מזה, פה אני מפסיד מנוע של רכב, פה את ארבעת הגלגלים, פה 50 אלף שקל, כשאני מבין שזה באמת לא כדאי, אז פתאום אני רואה שגם האופי משתנה, אני כן יכול לשלוט בעצמי. לכן אומר הרמב״ם, יש דעות, הוא מדבר על תכונות אופי והוא קורא לזה דעות. כי אם התכונות אופי מקולקלות, זה אומר שהדעה פגומה, שאנחנו לא מספיק מבינים למה זה כל כך גרוע. אם האדם היה יודע שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, שכל הכועס, כל מיני גיהינום שולטים בו, הוא פתאום מבין, תשמע, זה חמור. אם היו אומרים לו ברגע שהוא כועס על אשתו, על חבריו, על ילדיו, לא משנה על מי, אם היו אומרים לו, אבל ממחישים לו, יש כאן עכשיו פסל ואתה משתחווה לפסל, מקריב לפניו קורבן, לוקח כבש, שוחט אותו על המזבח לפני הכבש, לפני הפסל מקריב קורבן. הוא היה מזדעזע, אני עובד עבודה זרה. אבל כל הכועס יהיה בעיניך כאילו עובד עבודה זרה, אמרו חז"ל. יש הסבר למה. כשהאדם מבין שהדבר חמור, שהפעולה הזו גרועה, הוא ממילא משתנה. לכן קודם כל חשוב לדעת את היסוד הזה, כי זה נותן כוח וכלים לדעת איך להתמודד עם עצמנו, עם מצבים שונים שאנחנו נתקלים בהם. אומר הרמב״ם, דעות הרבה יש לכל אדם ואדם, והיא שונה ומשונה. כאן הרמב״ם נתן לנו עידוד גדול. יש אנשים שמסתכלים על עצמם במבט שלילי. לי יש מידות רעות. אני אדם בעייתי. למה? כי אני כעסן. אז מבחינתו הוא רואה את עצמו כמחוק לחלוטין. כי כשאני כועס אני לא שולט בעצמי, סימן שאני לא שווה אגורה שחוקה. כי אני כעסן. אומר הרמב״ם,
כשאתה מסתכל על תכונה לא טובה שיש בך, אל תשכח את כל הטוב שיש בך. לכן הוא מתחיל ואומר, דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני אדם, יש הרבה דעות, הרבה תכונות, וזו משונה מזו ורחוקה ממנו ביותר. אותו הדבר כלפי החברה. מבחינה חברתית, כשמסתכלים על אדם אחר, יש אנשים שמדברים, מה, פלוני? אתה יודע איזה אדם מושחת הוא, איזה אדם מקולקל? למה החלטת שהוא מושחת ומקולקל? כי יש לו איזה תכונת אופי שהוא לא בסדר. ומה עם כל הדברים הטובים שכן יש בו? למה להתעלם מהכל? זה כמו שאדם ייכנס לחנות ירקות. הוא רואה שהפירות משובחים, אבל יש שם מלפפונים ריקובים וחצילים כמושים. אם הוא יצא משם ויספר לכל החברים שחנות הירקות הזו, אל תיכנסו לשם, הכל רקוב. הוא עושה עוול. למה אתה אומר שהכל רקוב? המלפפונים רקובים, נכון, החצילים כמושים, אבל למה למחוק את כל החנות? למה לומר שכל החנות הזו רקובה? באותה מידה, כשאדם פוסל את החבר שלו, והוא אומר, האדם הזה מבחינתי מחוק לחלוטין, למה? כי הוא כעסן. למה? כי הוא לא שומר על העיניים. למה אתה הופך אותו לאדם כל כך שלילי? גם על עצמנו, כשאדם מסתכל על עצמו, והוא באמת רוצה לתקן את עצמו, מזהה בעצמו תכונה לא טובה, מיד הוא אומר לעצמו, אני לא שווה פרוטה. תראה את הטוב שבך, תראה את הטוב שבאחרים. כשהאדם רואה את הטוב שבו, ויחד עם זאת הוא יודע לזהות מה לא טוב אצלי, אז הוא יודע, ברוך השם, באלף, בית, גימל, אני בסדר גמור, אפילו ביחס לאחרים, אני טוב מאוד. בדלת, ה' ואב, יש לי מה לשנות, יש לי מה לתקן, אז אני אעבוד על זה. לא נולדתי מלאך. אף אחד מגדולי ישראל לא נולד מלאך. כשמרן הרב עובדיה יוסף נולד, הוא היה בקיא בכל התורה. הוא נולד תינוק כמו כולם, ילד כמו כולם, והיו לו התמודדויות כמו כולם, וקשיים כמו כולם, ובדברים מסוימים יותר מכולם. אבל הוא אמר לעצמו, אני עקבי, אני מאמין בעצמי שאני יכול. וזה הסוד של כל גדולי ישראל, גם אותם שהיו מתוקנים בעבודת המידות, החפץ חיים, כמה היה מיוחד בלשון הרע. אבל הרב יצחק קוטנר כותב במכתב, כולם משבחים את החפץ חיים, איזה זהיר הוא היה בלשון הרע. אבל מישהו יודע כמה נפילות היו לו עד שהוא הגיע לגדולתו. הוא לא נולד מלאך, ודאי שגם לא היו נפילות. שם ממשיך הרב יצחק קוטנר וכותב שיש לנו טעות גדולה, כשמשבחים את גדולי ישראל, אנחנו מיד בוחנים את התחנה הסופית שלהם. כשאישה שומעת על רבנית דגולה, שעשתה מעשים גדולים ופעולות גדולות והגיעה לשלמות, אז היא מרגישה איפה אני ואיפה היא. הרבנית הזו כל כך חשובה, כל כך נפלאה, אבל אני כזו פשוטה. אבל למה את מסתכלת על הרבנית הזאת כשהיא בת 70 והגיעה להיכן שהגיעה, כשאת היום בת 20, 25, 30, 35, תעבדי, תתקדמי, גם היא בגיל שלך לא הייתה כזו מושלמת, אבל היא בנתה את עצמה. אותו הדבר בעולם הגברים. כשאדם רואה את גדולי ישראל מתוקנים בהנהגה, במידות, בתורה, ביראת שמיים, שלא יסתכל על התחנה הסופית, שיסתכל על תחילת המסלול. כמה הם עבדו, כמה הם טרחו, כמה הם נפלו. בדרגות שלהם היו להם גם נפילות. אבל התאמצו והמשיכו. לכן הרמב״ם מתחיל ואומר, דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני אדם. תדע שתכונות האופי, אל תתמקד רק באחד. תראה את התמונה הכוללת. ואז תצליח לעלות ולהתקדם ולהתרומם. ממשיך הרמב״ם, ויש בין כל דעה ודעה הרחוקה ממנה בקצה האחר, דעות בינוניות, זו רחוקה מזו. אומר הרמב״ם, נתתי לך דוגמאות, אני פה לא הקראתי את כל הדוגמאות שהוא מביא. מביא המון דוגמאות, כמו קמצן מול פזרן ועוד תכונות אחרות. אז הוא אומר, נתתי לך את הדוגמאות הקיצוניות. אבל תדע שבין הקצה הזה לקצה הזה יש הרבה אמצע, יש הרבה שלבים, דרגות דרגות. וכל אדם שייך לאחת המחלקות האלה, אם ניקח רשימה ארוכה של עבודת המידות, ואדם יסרטט טבלה לעצמו, אז הוא יראה שיש תכונות שהוא מאוד קיצוני בהם לצד הזה, יש לצד השני, ויש תכונות שהוא מאוזן בהם, באמצע יש הרבה קווים בין לבין. וכל הדעות, כעת ממשיך הרמב״ם ונכנס לעוד רובד של עומק בנפש האדם. כשאנחנו היום מתנהגים על פי תכונות מסוימות, תכונות אופי מסוימות, אם זה פזרנות מול קמצנות, אם זה טוב לב מול אכזריות, וכל השאר. מאיפה קיבלנו את זה? האם זה בא לבד?
האם נולדנו עם זה, האם רכשנו את זה. הרמב״ם אומר שיש שלוש אפשרויות לכל התנהלות שלנו, וכל אדם כשמזהה בעצמו מהיכן זה נובע, בכל דבר שהוא רוצה לעבוד עליו, אי אפשר לעבוד על הכל ביחד. אדם שרוצה למשל להתחיל לעבוד על מידת הנתינה, הוא מרגיש, אני קצת קמצן, בודק את עצמו כמה שנים, לא הוצאתי שקל מהכיס לתת לאחרים. רוצה להתחיל לעבוד על זה. אז הוא לוקח את זה כפרויקט. יש אדם שעובד על מידת הכעס, יש אדם שעובד על מידת הקנאה, יש על רדיפת הכבוד, יש על גאווה. כל אדם בודק בעצמו, מחליט, אני לוקח את זה כפרויקט, ואני כעת עובד בעיקר על העניין הזה. אבל מאיפה קיבלתי את התכונה הזו? מאיפה זה בא לי? אומר הרמב״ם כך. כל הדעות, יש מהן דעות שהן לאדם מתחילת בריאתו לפי טבע גופו. היום בעברית המודרנית קוראים לזה מולד. יש תכונות מולדות שאדם נולד איתן. ויש מהן דעות שטבעו של אדם זה מכוון ועתיד לקבל אותן במהרה יותר משאר הדעות. ויש מהן שאינן לאדם מתחילת בריאתו, אלא למד אותן מאחרים וכו'. אם נסכם את דבריו, אומר הרמב״ם כך, כל תכונת אופי שיש לנו, הוא אומר דעות, אבל צריך לזכור שזה לא העברית של הדעות של היום. דעות של הרמב״ם זה תכונות אופי. גם רבנו סעדיה גאון, שחיבר ספר אמונות ודעות, הוא התכוון לומר אמונות ותכונות אופי. כך בשפת הראשונים, המילה דעות התייחסה לתכונות אופי. אומר הרמב״ם, כל תכונת אופי שיש לנו, או שנולדנו איתה, ובזה אדם לא צריך לכעוס על עצמו, כי נולדתי עם זה. צריך להתמודד, צריך לעבוד, אבל כך נולדתי. או שהאדם רכש אותם לעצמו, את אותם תכונות אופי, רכש לעצמו במהלך החיים, כי הוא למד אותם מאחרים, או חשב שהוא רוצה, אף על פי שלא היה לו שום בסיס לכיוון הזה. או, אומר הרמב״ם, יש אפשרות שלישית אמצעית, שהאדם נולד עם נטייה לאותו דבר. כלומר, יש מצב של תכונה מולדת שהיא מוטבעת באדם. זה האופי שלו, כך הוא נולד. יש מצב שהוא רק מוכן לאותו עניין. כלומר, הוא לא נולד עם זה, אבל הקרקע אצלו פוריה שברגע שיזרעו זרע זה מיד יצמח. כי הוא נוטה לכיוון הזה. ויש דבר שהוא לא נולד עם זה וגם לא נוטה. אלא מה? במהלך החיים מצחן בעיניו שאחרים מתנהגים כך. זה יכול להיות לחיוב, יכול להיות לשלילה. אדם שאין בו אכזריות, גם אין לו נטייה לאכזריות. אבל מגיל קטן הרגילו אותו לראות סרטים של אלימות, מכות, יריות, ולאט לאט הוא התחיל לפתח הערצה לדמויות האלה, לאותם שמכים וחובטים ויורים. הוא לא נולד כזה. אבל עם הזמן הוא מתחיל להשתנות, והוא מתחיל לנטות לרעה. אותו הדבר הפוך, אדם שקורא סיפורים על גדולי ישראל. כמה חשוב לקרוא על גדולי ישראל, על הרגישות לזולת. סיפורים מדהימים. עד איכן הגיעה הרגישות לזולת של גדולי ישראל. הוא מתפעל מהם. הוא אומר, תראה, איזה יופי, באיזו דקויות, איזו רגישות. האנשים האלה הגיעו למדרגות כאלה גבוהות. והוא רוצה להעתיק אותם לעצמו. לפעמים גדולי ישראל ויתרו על כבוד גדול, על כסף גדול. אבל העיקר שלא לפגוע במישהו אחר. הכיבוד הורים שרואים אצל גדולי ישראל, סיפורים מפליאים. הרב רפאל ברוך טולדנו, זכר צדיק לברכה, פעם הציעו לו לאכול, כשהוא היה אברך צעיר, הציעו לו לאכול, לשתות משהו. הוא התחמק, הפצירו בו, בסוף התברר שהוא צם באותו היום. שאלו אותו למה הוא צם. אביו היה דיין שם במרוקו, ושאלו אותו למה הוא צם, אז הוא אומר, אתמול בבית הדין, אני הייתי שם, אביו כבר היה זקן. ואחד מאלה שבאו לדין תורה, הרב הוציא אותו חייב. פסק שהוא חייב כסף לשני. ואותו אדם התחצף כלפי הרב והטיח מילים קשות, אז הוא אומר, אני הייתי בבית הדין. ומיד צעקתי עליו, איך הוא מדבר עם האבא שלי? והאבא קרא לי לצד וכעס עליי. אמר לי, האדם הזה יצא חייב בדין, זה הרבה כסף. כשהוא כעס, אותו אדם דיבר איתי לא יפה, אני מבין אותו למה הוא דיבר איתי לא יפה. על פי ההלכה הוא חייב לשלם, אבל הוא יצא פגוע. אבל למה אתה צועק עליו?
למה אתה ביישת אותו לפני כולם? אמר הרב רפאל ברוך טולדנו, היום אני צם כי אתמול אבא כעס עליי, כדי לתקן את הכעס של אתמול. איך אני ציירתי את אבא אתמול? במה הוא צייר את האבא? הוא בסך הכל הגן על כבודו של האבא. אבל אביו נזף בו. למה פגעת באדם הזה? אז הוא צם, קיבל על עצמו לצום יום שלם. אז אנחנו לא בדרגה של לצום על דברים כאלה, אבל לכל הפחות אדם קורא סיפורים על גדולי ישראל, הוא מקבל קצת תובנה, איך אני אמור לדבר עם ההורים, איך אני צריך להתייחס אליהם. הם שהיו גדולי תורה, הגיעו לדקויות כאלה, אז איפה אני נמצא בתמונה? זה אגב, עצה טובה, כמה חשוב שבכל בית יהיו ספרים של סיפורי צדיקים על גדולי ישראל, בעיקר של התנאים והאמוראים. יש ספרים שעוסקים בסיפורים על תנאים ואמוראים, הם שכל מעשיהם והנהגתם הייתה כל כך ברמה גבוהה, כשאדם קורא את הסיפורים על גדולי ישראל, זה בחינת והיו עיניך רואות את מוריך, כך כתוב בפסוק, והיו עיניך רואות את מוריך. מה העניין לראות? זה לא סתם לראות את התמונה, אלא הכוונה ללמוד מההנהגה שלהם, מהדרך ארץ שלהם, מההתנהלות שלהם. אז כשהאדם מעתיק מאחרים דברים טובים, הוא נבנה בצורה טובה. אבל אם מרגיל את עצמו, מרגיל את ילדיו, לצפות בסרטים לא טובים, לקרוא סיפורים גרועים, לאיפה הוא יגיע? כמה מחקרים יש היום שהילדים לאט לאט יורדים, גם ברמת הלימודים, גם בתרבות, גם בשפה, בדרך ארץ. ילדים שרואים את כל הטלנובלות שיש היום, זה טל של נבלות כל הסרטים האלה. אז מה מצפים מילד כזה? מה הוא רואה שם? חוסר נאמנות, חוסר צניעות, דיבורים בוטים. הורים מספרים לי לאחן הילדים שלהם הגיעו מצפייה בדברים כאלה. אז איך אנחנו כהורים נבנה את הילדים שלנו על דברים כאלה? לפעמים ההורה אומר, אין לי כוח לילד, אני עכשיו בעבודה, אמא חוזרת מהעבודה, אין לה עכשיו צריכה לבשל, לוקחת את הילד, יש לה בייביסיטר בחינם, לוחצת על הכפתור, שב תצפה. אבל מה הוא ילמד משם? מה הוא ייקח משם? שווה להתאמץ קצת יותר, לשבת עם הילדים, לשחק איתם, או אם רוצים לתת להם לצפות בתכנים, יש תכנים טובים. יש כמו בהידברות, עשו כמה וכמה תוכניות ילדים, אז אפשר לתת לילדים שיראו, יש פרקים שלמים על פרקי אבות. חצי שעה של סרט, על זה הוא גיבור הכובש את יצרו. אז הילד יושב, רואה עם בובות ומשחקים, שגיבור אמיתי זה מי שכובש את יצרו. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, הוא לקח משהו לחיים. כשאנו ילדים, בתלמוד תורה שלמדתי בירושלים, תלמוד תורה בני ציון, הקירות, בחצר, בכיתות, הכל היה עם פוסטרים של משפטים חכמים מפרקי אבות. כשהיינו ילדים, תוך כדי משחק, העין קולטת, רק אז לא הבנו כמה זה משפיע, כמה זה בונה את האדם מבפנים. בשיעור חומש, למדנו חומש שמות. אז המורה שלימד אותנו בכיתה, סיפר לנו מה שכתוב שם, שכשמשה רבנו ראה שני עברים, שני יהודים, ניצים מתקוטטים אחד עם השני, כתוב בפסוק, ויומר לרשע, למה תקה רעך? והמורה הסביר לנו את דברי חז"ל. לא כתוב למה היקטע, למה תקה. כלומר, הוא הרים את היד כדי להקות אותו, עדיין לא היקה. לכן הוא שואל אותו על העתיד, למה תקה, למה אתה רוצה להקות? אם כך שואלים חז"ל, למה התורה קוראת לו רשע? הרי הוא לא היקה אותו, הוא רק הרים את היד. וכתוב בפסוק, ויומר לרשע, למה תקה רעך? אבל הוא לא רשע, הוא רק הרים את היד. אומרים חז"ל, מכאן שהמרים יד על חברו, אף על פי שלא היקהו, נקרא רשע. עכשיו, כילד בכיתה ב', ילד בכיתה א', שומע דבר כזה. זה בשיעור חומש, זה לא שיעור של שיחת מוסר. אבל הדברים חודרים, האדם מפנים את הדברים לתוכו, כמה צריך להיות זהיר בבן אדם לחברו. לכן אומר הרמב״ם, תדע לך, יש תכונות שנולדת איתן, יש תכונות שאתה רק מוכן לקבל אותן, כלומר קרקע פוריה שכל זרע קטן מיד מצמיח, ויש תכונות שאתה לא באת עם זה, זה לא קשור אליך בכלל, בין לטובה בין לרעה, אבל אתה יכול לרכוש אותן. זה אופי נרכש, אתה יכול עם החיים להרגיל את עצמך. כלומר כך, כשרואים התנהגות מיוחדת אצל אדם אחר, התנהגות לטובה,
רואים תכונת אופי טובה אצל אנשים אחרים, זו טעות לומר, זה לא בשבילי, זה גדול עליי. אם תרגיל את עצמך, בהמשך הרמב״ם מסביר, איך באמת רוכשים את זה? אבל קודם כל צריך לרצות. כשאדם לומד שיש אפשרות כזו, יש אופציה כזו בעולם, מתחיל לעבוד על זה, משתדל, מתאמץ, לאחר זמן רואה שברוך השם זה הפך להיות חלק ממהותו. בהמשך הוא מסביר איך רוכשים את הדברים. נעבור להלכה ג'. אומר הרמב״ם, שתי קצוות הרחוקות זו מזו שבכל דעה ודעה אינן דרך טובה, ואין ראוי לו לאדם ללכת בהן ולא ללמדן לעצמו. כלומר, אם נולדת מזה, עם האופי הזה, אל תמשיך איתו. אם אתה קיצוני לאחד הצדדים, אל תמשיך עם זה. אגב, באחד השיעורים כשאמרתי את דברי הרמב״ם, שאומר, אל תהיה קיצוני לאחד הצדדים, לך באמצע. דרך האיזון זה דרך המלך, שביל הזהב. אז היה שם מישהו בקהל, בחור, שאמר, אם כך, אז זה אומר שלא צריך לשמור את כל המצוות, נכון? מספיק רק אמצע, לא צריך להיות קיצוני לשמור את כל המצוות, ולא להיות חילוני גמור, משהו באמצע. אמרתי לו, טוב שאתה שואל, שלא תצא חלילה טעות מהדברים. הרמב״ם מדבר כאן על תכונות אופי. מה שנוגע לשמירת המצוות, המצוות עצמם הם דרך האמצע. ואם אתה לא שומר את הכל, זה אומר שהקצנת לצד אחד. כי בעולם יש מצד אחד תאוות קיצוניות, ויש התנזרות לכיוון השני. רואים את זה בעולם, יש מלחמת תרבויות. התרבות המערבית קיצונית לתאוות ויצרים בלי גבולות, ובמזרח הרחוק יש כתות שהלכו לכיוון האחר. דווקא מתנזרים שלא לשאת נשים ולא ליהנות משום דבר, ישנים על קוצים ועל מסמרים ובקושי אוכלים. מי שיראה נזיר בודהיסטי את רשימת הפריטים, מה מותר שיהיה לו? אם יש הודי עשיר או יפני עשיר שמחליט להיות נזיר בודהיסטי, חייב מיד לפזר את כל נכסיו. מותר שיהיה לו בגד אחד ועוד איזה מסרק, דברים מאוד קטנים, פריטים מאוד קטנים שמותר שיהיה לו. זו הקצנה לצד השני, תתנזר מהכל. אז יש בעולם מלחמת תרבויות, מזרח מול מערב. המצוות הם האמצע. המצוות מלמדות את האדם, תהנה מכל מה שאלוקים ברא בעולם, אבל בצורה מאוזנת. אל תתנזר מאישה, אבל יש זמנים של היתר, יש זמנים של איסור. אל תתנזר מאכילה, אבל יש דברים שמותר לאכול, יש דברים שאסור לאכול. וגם מה שאסור לאכול, אם אתה אוהב את הטעם הזה כי פעם טעמת, או שגוי שהתגייר ואוהב את זה, או סתם סקרן לדעת, יש אותם גם בהיתר. הגמרא אומרת למשל שהחזיר שאסור באכילה, יש דג בשם שיבוטה, מכירים אותו, הם יודעים מה זה הדג הזה, ולמוח שלו יש טעם של חזיר, וזה דג כשר. אתה רוצה ליהנות מהטעם הזה, יש לך אותו בהיתר. בשר וחלב אסור לאכול, אבל העטינים של הבהמה, כחל זה נקרא, יש הלכות איך להכשיר אותם, אחרי שהכשרת, מותר לבשל ולאכול, ויש לזה טעם של בשר וחלב. דם אסור לאכול, אבל הכבד כולו דם, ועל ידי צליה מותר לאכול. אסור לבשל כבד לפני שצולים אותו על האש קודם, אבל לאחר שצלו, אפשר גם לבשל אותו או לאכול אותו כשהוא צלוי, והנה יש לך טעם של דם אם אתה רוצה להרגיש את הטעם הזה. כל דבר שהתורה אסרה, נתנה אותו גם בהיתר בגבולות הנכונים. היה אצלנו בישיבה בחור שחזר בתשובה, הוא היה שף לפני כן. אז הוא אומר לי שאם פעם מישהו ישאל, שאחרי שהוא חזר בתשובה, הוא מתגעגע לטעם של החרקים שבים, אלה שמשום מה קוראים להם פירות ים, במקום שיהיה כתוב בשלט של החנות ג'וקים מוקפצים, אז כותבים פירות ים, זה נשמע קצת יותר טוב. אז הוא אומר, אם מישהו ישאל שהוא חזר בתשובה והוא מתגעגע לטעם הזה, תאמר לו שיקח דג סלמון ויבשל את זה עם חמאת בוטנים ויקבל את הטעם של החרקים האלה. וזה כשר. כל דבר יש לו את ההיתר שהקדוש ברוך הוא נתן. אז המצוות שבתורה הם דרך האמצע. המצוות שבתורה הם דרך האמצע. הקצנה לכאן או לשם, זה הגרוע, זה הלא טוב. במידות, אומר הרמב״ם, קח את שביל הזהב, קח את דרך האמצע.
אז נקרא שוב את לשונו, שתי קצוות הרחוקות זו מזו, שבכל דעה ודעה, אינן דרך טובה, ואין ראוי לו לאדם ללכת בהן ולא ללמדן לעצמו. לא ללכת בהם אם הוא נולד עם זה, ולא ללמדן לעצמו, שלא לרכוש לעצמו את התכונות האלה. ואם מצא טבעו נוטה לאחת מהן, או מוכן לאחת מהן, שהוא מרגיש שהוא בקלות יקלוט את הדבר הזה, או שכבר למד אחת מהן ונהג בה, יחזיר עצמו למותה וילך בדרך טובים, והיא הדרך הישרה. ממשיך הרמב״ם, מה זה הדרך הישרה? היא מידה בינונית שבכל דעה ודעה. כלומר, אל תהיה קיצוני לקמצנות למשל, שאתה לא מסוגל לתת שקל משלך לאחרים, אבל גם אל תהיה פזרן. פזרן, אומר הרמב״ם, היא תכונה גרועה כמו קמצן, כי מדובר בקיצוניות. אף על פי שייתכן, תראו, יש היום כאלה אצל הצעירים, כולם מחמיאים, הבחור הזה יש לו לב זהב, מקבל משכורת, מחלק לכולם, תוך יומיים לא נשאר לו כלום. אז בחברה מסתכלים עליו כאדם טוב לב, הוא נותן לכולם. אומר הרמב״ם, כמו שעל קמצן אנחנו מסתכלים בעין לא נכונה, לא רוצים לאמת את התכונה הזאת לעצמנו, גם פזרן זו תכונה שלילית. אפילו שהוא נותן לצדקה, מחלק הכל לצדקה ולא נשאר לו שום דבר. בהלכה כתוב שהדרך הנכונה היא לתת מעשר כספים. כלומר, לאחר שהאדם מפריש את כל ההוצאות על העסק שלו, אם יש לו הוצאות שכירות, נסיעות, דלק, על העסק, לא על המשפחה, על הבית, אחרי שיפריש את כל ההוצאות על העסק, מהנטו שנשאר, לוקח 10%, מפריש את זה לצדקה. מי שרוצה להדר עוד יותר, אדם שעושה כך הוא בסדר גמור. מי שרוצה להדר עוד יותר, שייתן חומש. אבל, כתוב בגמרא, המבזבז, אדם שנותן מכספו לצדקה, אל יבזבז יותר מחומש. מה זה חומש? 20%. על פי ההלכה, אסור לתת יותר מ-20% צדקה. אז אתה רואה שגם בנתינה התורה מגבילה אותך. למה? כי אם יש לך לב טוב ואתה מבזבז את הכל, 50%, 70%, איך אתה תחיה אחר כך? מה יהיה לך למשפחה? כל החיים תגור בסחירות? צריך לשאוף, לקנות דירה, שיהיה לך בית משלך, יישוב הדעת, פרנסה טובה. אלא אם כן האדם הזה הוא אחד מעשירי עולם. אדם שהוא אחד מעשירי עולם שיש לו מיליארדים, יכול לתת גם 90% מצדקה מנכסיו לצדקה, ו10% יישאר לו ולזרוע עד סוף כל הדורות, שיוכלו להתקיים מזה בפרנסה טובה. יש עשירים כאלה. אבל אדם מן השורה, המומלץ זה 10% מההכנסות, מהנטו שנשאר, אלא אם כן יש לו חובות. אדם שיש לו חובות, אסור לו לתת מעשרות. מי שחייב כסף לאחרים, והם מצפים לכסף שלהם, והוא דוחה אותם. לא מדברים על אדם שלקח משכנתה והוא מסתדר עם זה בפריסה של שנים, אז בסדר, מסתדר עם זה. אבל יש אדם לווה כספים מאחרים, והם דחוקים, לוחצים אותו, מה עם הכסף? והוא מהמשכורת שלו מפריש מעשר כספים. זאת טעות. קודם תשלם את החובות שלך, כתוב בפסוק, לווה רשע ולא ישלם. תסיים את החובות, אחר כך תתחיל לתת צדקה. אבל אדם שחי נורמלי ויכול לתת 10% לצדקה, טוב מאוד. אם 20%, עוד יותר, אבל אסור לתת יותר מ-20%. אז רואים שגם בנתינה התורה מגבילה את האדם, מאזנת אותו דרך האמצע. אז אם נגדיר את זה בהגדרות, קמצן זו קיצוניות אחת, פזרן קיצוני לצד השני, דרך האמצע להיות נדיב. מה זה נדיב? שומר כסף לעצמו ויודע גם לתת לאחרים. זה סוד האיזון של דרך האמצע שבכל תכונה ותכונה. לפיכך, נמשיך לקרוא את לשון הרמב״ם. ציוו חכמים הראשונים שיהיה אדם שם דעותיו תמיד. מה זה שם? מלשון שומה, עומדן, עומד. שם דעותיו תמיד. הוא משער אותם, הוא מכוון אותם בדרך אמצעית, כדי שיהיה שלם בגופו. כלומר, אסור לנו להרשות לעצמנו להמשיך את החיים כמו שאנחנו. כמו שיש אנשים, תקבל אותי כמו שאני. זה אני וגמרנו, לא מתכוון להשתנות. אומר הרמב״ם, זה לא נכון. הגאון מווילנה כותב שהאדם צריך להתאמץ לשבר מידותיו בכל יום. ואם הוא לא עושה את זה, למה לא חיים? אם האדם לא מתאמץ לשבר מידותיו בכל יום, למה לא חיים? עד כדי כך אומר הגאון מווילנה. ממשיך הרמב״ם, כיצד? לא יהיה בעל חמה נוח לכעוס. יש אדם, כל דבר מדליק אותו.
דבר הכי קטן קרה, מתפרע, צועק, משתולל, זה נקרא בעל חמה, נוח לכעוס, זה לא טוב. ולא כמת שאינו מרגיש. מצד שני, אדם שהוא כמו מת, אתה יכול לדרוך עליו, לרמוס אותו, והוא לא מגיב. גם זה לא טוב. יש אנשים שיגידו, תשמע, זה מצוין, כולם רומסים אותו והוא שותק. אומר הרנב״ם, זה לא נכון. יש גבול כמה אתה יכול לתת שירמסו אותך. אז להיות בעל חמה נוח לכעוס זה לא טוב, וגם לא יהיה כמת שאינו מרגיש, אלא בינוני. מה זה בינוני? לא יכעוס אלא על דבר גדול שראוי לכעוס עליו, כדי שלא יעשה כיוצא בו פעם אחרת. אם אתה רואה שאם לא תראה את הכעס בהמשך בפרק הבא, בעזרת השם יראה שבוע הבא בפרק השני, שם הוא מדבר שאדם צריך להראות בפנים כאילו הוא כועס, אבל לא יכעס בליבו. כי פעמים אתה חייב להראות שאתה כועס. אם לא תראה שאתה כועס, אנשים לא יבינו שהם עושים מעשה חמור. כל הזמן תישאר אדיש, צריך להראות את זה. אמנם זה לא קל. כמה מילים נדבר על מידת הכעס, כי באמת זה לא קל. לא קל לא לכעוס. הרמב"ן, באיגרת שלו, כשהוא נותן סולם בעבודת המידות, הוא אומר לאדם שרוצה להתחיל לתקן את המידות, במה הוא יתחיל? הוא אומר, תשמע, יש לי המון מה לתקן, אבל במה אני אתחיל? אומר הרמב"ן, תתחיל קודם כל לעבוד על מידת הכעס. שם הוא מתחיל את האיגרת שלו, אחרי הפסוק שהוא מביא משלמה המלך, שמה בני מוסר אביך, הוא אומר כך, תתנהג תמיד, לדבר כל דבריך בנחת, לכל אדם בכל עת, ובזה תנצל מן הכעס שהיא מידה רעה להחתיא בני אדם. וכאשר תנצל מן הכעס, תעלה על לבך מידת הענווה, שהיא מידה... ממשיך הלאה, נותן לנו סולם. אבל לימד אותנו, אדם רוצה להתחיל. לעבוד על המידות, אומר, מהשבוע לוקח פרויקט עבודת המידות. במה אני אתחיל? אומר הרמב״ם, תתחיל לעבוד על מידת הכעס. הטענה הכי קשה שיש לאנשים שהם מתמודדים עם אופי כזה של כעס, שהוא אומר, תשמע, כשזה קורה לי, אני מאבד שליטה. אני לא שולט בעצמי, אני פתאום מתפרץ. יש סיפור שיש ממנו מוסר השכל גדול. היה יהודי אחד כאן בארץ, מעשה אמיתי שהיה. היה פה בארץ, שקע בחובות. עסקים כושלים, טעה, נכשל, הסתבך, ניסה לשקם את עצמו, לא הצליח, ממש חובות עצומים והדוחקים בו שישלם. בסוף הציעו לו, פה אתה לא מסתדר, תצא לארצות הברית, יש שם עשירים שתורמים לנזקקים, תיקח המלצה ממחלקת רווחה של העירייה, תן לרבנים שיחתמו לך גם כן על המלצות, תסתובב, יש בניו יורק, יש הרבה עשירים, אמר איך אני אכיר אותם? אז אמרו לו שיש מה ששם קוראים בניו יורק, קוראים איזה דרייבר, יש נהג, יש כאלה שזו הפרנסה שלהם, זו העבודה שלהם. כשמגיע ראש ממשלת ישראל להתרים כסף בארצות הברית לקרן לביטחון ישראל, הוא לא צריך דרייבר. הוא עושה כנס, באים אנשים, אבל אנשים פשוטים רוצים להתרים, אז לוקחים נהג שהוא מכיר את כל העשירים, יש להם גם כזה פנקס מיוחד שכתוב בו כל אחד איפה הוא גר ומה שעות קבלת הקהל שלו, שלא תלך בשעה שהוא לא מקבל קהל, סתם תתרח, והנהג מסיע את מי שבא מהארץ בין כל העשירים, ומקבל אחוזים. מה שנותן, הוא מקבל אחוזים, זה הפרנסה שלו. אז אמרו לו, יש שם איזה דרייבר אחד טוב, לך אליו, הוא ייקח אותך לכל העשירים. הגיע לארצות הברית, עובר מאדם לאדם, צובר כסף לאט לאט, והנה הגיע לביתו של אחד העשירים הגדולים בניו יורק, בית מפואר. נכנס אליו, דופק בדלת, מכניס אותו, כן, בבקשה, מראה לו את ההמלצות, שקעתי בחובות, יש לי בעיה, אולי כבודו יכול לעזור לי. העשיר הזה אמר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? במקום ללכת לעבוד, אתה בא לאסוף כסף כאן? ונזף בו וצעק עליו, והרים את הכל מרגע לרגע יותר, הוסיף כמה כללות טובות, כולו רותח ועצבני. והאדם הזה עומד אדיש, מקשיב, שומע את אלבונו, את ביזיונו, ולא מגיב. שלב, רגוע, כאילו שומע עכשיו איזה מוזיקה קלאסית. והוא ממשיך וצועק ונוזף. כשגמר את הצעקות שלו, אמר לו, טוב, אבל אם כבר באת, אני לא אשלח אותך ככה, הוציא פנקס צ'קים, $1,000, נתן לו.
אמר לו, תודה רבה, שמברך אותך, הסתובב בא לצאת. לפני שיצא, קרא לו העשיר הזה, אמר, אני רוצה להבין דבר אחד. נכון, אני אולי לא בסדר שאני מהר כועס, אבל אני צעקתי עליך, אפילו קיללתי אותך, דיברתי מילים קשות. איך היית כזה רגוע? תגלה לי מה הסוד שלך. איך הצלחת להיות כזה רגוע? אתה מסתכל עליי כאילו אתה שומע מוזיקה. האדם הזה חייך, הוציא את הפנקס של הדרייבר מהכיס. יש שם את הרשימה של כל העשירים. הראה לו את שמו של העשיר הזה, שם, כתובת, ליד זה כתוב, כועס, צועק, מקלל, בסוף נותן $1,000. אז אמר לו, אז אני ידעתי מראש לקראת מה אני הולך. לא כעסתי, ידעתי, אתה צועק, אבל עוד מעט יגיע $1,000. הסיפור הזה יש בו מוסר השכל גדול. כשהאדם יודע שכל ניסיון שהקדוש ברוך הוא מביא לו בחיים, גם אם מכעיסים אותו, בסוף יהיה $1,000. כשהאדם עומד בניסיון, הקדוש ברוך הוא בסוף מפצה אותו על זה. אז הוא אומר, אבל עכשיו דיברו איתי כך, אמרו לי כך, החברים, איך אני אשתוק, הוא אמר לי כך, אני חייב להגיב, חייב להשתולל. אבל אם אתה שולט בעצמך, הקדוש ברוך הוא ייתן שכרך פי אלף. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. כל ניסיון שבא אליך, אתה אומר לעצמך, הנה מכשיר כושר שהקדוש ברוך הוא שלח לי. למה אנשים משלמים כסף על מכשיר כושר? הרי המכשיר הזה מעייף אותם, מטריח אותם. למה הם משלמים על זה כסף? התשובה היא, כי זה בונה אותי. נכון שזה מעייף אותי, זה מטריח אותי, אבל זה בונה אותי. תראה איך הייתי נראה לפני שנה, איך אני נראה היום. על אותו משקל, כל ניסיון שיש לאדם, צריך להיזהר, לא לחפש ניסיונות, לא צריך לחפש מכשירי כושר מהסוג הזה כדי להגיע ל... אנחנו מתפללים, אל תביאנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. אבל אם הקדוש ברוך הוא משמיים זימן לך ניסיון, זה ניסיון של פיתוי של יצר הרע, של שמירת עיניים, של קדושת הברית, של כעס, של קנאה, פתאום אתה רואה, בא אליך חבר עם איזה רכב מפואר, מאיפה יש לך? זכיתי בלוטו. מרגיש צביטה בלב, למה הוא זכה ואני לא זכיתי? הוא קנה פעם אחת וזכה, אני קונה 30 שנה ולא זכיתי בכלום, אפילו לא כיסיתי את ההוצאות. יש לפעמים לאדם מצוקה כזאת, מרגיש קנאה, אבל הוא אומר לעצמו, זה מכשיר כושר שנועד לבנות אותי. לבנות אותי בשליטה עצמית במידת הכעס, בקדושה שלי, בהתגברות על מידת הקנאה, באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא שהכל לטובה, וכל ניסיון שהשם מביא זה לטובתו של האדם. אדם שחי בצורה כזו, חייו עולים מדרגה לחיים נכונים, אמיתיים, שלווים וטובים. נמשיך את דברי הרמב״ם, הזמן כבר מתקרב, אנחנו רוצים לסיים פרק, אז נשתדל קצת להזדרז. וכן לא יתאבל על דברים שהגוף צריך להם ואי אפשר לחיות בזולתן. כעניין שנאמר צדיק אוכל לשובע נפשו. כלומר, האדם צריך להשתדל בענייני פרנסה, אז ישתדל כדי להשיג מה שהוא צריך כדי לחיות בצורה סבירה, בצורה נורמלית. שאר הזמן יקדיש אותו לשיעורי תורה, יקדיש אותו לחסד עם אשתו, לחסד עם אנשים, יש הרבה מצוות. זה שהאדם חי בעולם, אז הוא צריך שיהיה לו מקום לגור, צריך שיהיה לו רכב, צריך שמה שהוא זקוק, שיהיה לו בחיים, אז שישתדל שיהיה לו. אבל לסמוך על הקדוש ברוך הוא שאם בורא עולם רוצה להעשיר אותי, יש לו מספיק דרכים איך להעשיר אותי בלי שאני אעבוד 24 שעות. כלומר, מצד הכללה של בזיעת הפך תאכל לחם, צריך לעשות השתדלות. אם לא תעשה השתדלות, איך תקבל? אבל לא צריך להגזים בהשתדלות. צריך לזכור, במצוות צריך להדר. בכללות לא צריך להדר. בזיעת הפך תאכל לחם זה כללה. לא צריך להדר 24 שעות. יש אנשים עובדים משרה ועוד משרה, למה רוצים עוד כסף, שעות נוספות. אבל אתה חי טוב גם בלי השעות הנוספות האלה. אז בשביל מה אתה צריך את זה? לא, אני רוצה לחסוך, רוצה שעוד חדר, לבנות עוד חדר בדירה, רוצה רכב יותר מפואר. בשביל מה אתה צריך את זה? כשלמדתי בפורת יוסף, היו שני נשיאים לישיבה. האחד היה מרן הרב עובדיה יוסף, הוא היה נשיא הישיבה, והיה עוד אחד, הרב דוד סלימן ססון. הוא היה עשיר מופלג, לא עשיר מופלג במילה הפשוטה של המילה, ברמה של מיליארדרים, מעשירי תבל הוא היה. והאדם הזה, מי שהיה רואה אותו ברחוב, עם הפשטות שלו, היה נוסע על אופניים ברחוב. בפשטות.
אנשים לפעמים מרגישים אולי צורך לתת לו צדקה לפי איך שהוא היה נראה. אבל הוא היה תורם עצום, נותן כספים לצדקות, וממש כל כולו, יש אוסף כתבי יד ססון. זה האוסף שלו, רק האוסף לבד שווה סכומי עתק של כתבי יד עתיקים. ירא שמיים, צדיק. היה לו כסף, אבל מקדיש את זמנו לתורה. והכסף, קדוש ברוך הוא היה מסדר לו, שהכסף יעשה עוד כסף. אבל הוא עצמו לא רדף אחרי הכסף. אנשים שהכירו אותו העידו עליו, הוא לא רדף אחרי הכסף. הקדוש ברוך הוא סידר לו שהעסק הזה פתאום יקפוץ פי כמה, וזה פי כמה, נהיה עשיר. העניינים האלה זה בידי שמיים. אם כבר מזכירים אותו, נספר גם סיפור שאז בישיבה כנער מאוד קיבלתי מזה חיזוק גדול מהסיפור שהיה עליו. אנחנו עכשיו מתחילים את החורף. הוא היה כל יום השתתף קבוע בשיעור תורה בבית וגן, היה הולך להתפלל מנחה וערבית, היה שם שיעור תורה, הוא היה נשאר בשיעור בין מנחה לערבית, חוץ ממה שהיה לומד תורה בעוד מקומות. באחד הימים בחורף, הרב סיים את השיעור בהנחה, לפני רבי חנניה בן עקשיא, נאנח. אמר להם, החודש הזה הפסדנו ברכת הלבנה. יש מצווה כל חודש לברך ברכת הלבנה, יש בזה גם סגולה גדולה. אז הוא נאנח, החודש הזה הפסדנו. זה היה חורף מאוד גשום, כל יום השמיים מלאים עננים. אין סיכוי לראות את הלבנה, וגם אותו ערב, זה הערב האחרון, מחר כבר אי אפשר לברך יותר. וגשם שוטף, ברקים, רעמים, אין סיכוי לברכת הלבנה. אז הרב נאנח. הוא הרב ססון, קם מהמקום, אמר לו, כבוד הרב, למה הפסדנו? מי שרוצה שיבוא איתי. לקח מיניבוס, אז היה שדה תעופה באתרות, שכר מסוק, עלו מעל העננים, ברכו ברכת הלבנה, חזרו הביתה. זה אדם שיודע מה זה ערך של ברכה. יש גשם, אז נעלה מעל העננים. למה להפסיד ברכת הלבנה? כמה צריכים לקחת מוסר לעצמנו מאנשים הגדולים האלה. ממשיך הרמב״ם, ולא יקפוץ ידו ביותר, ולא יפזר ממונו, אלא נותן צדקה כפי מיסת ידו, ומלווה כראוי למי שצריך. צריך לדעת, יש מצווה גם להלוות, אבל הוא מדגיש למי שצריך. יש אנשים סתם לובים כסף. לובים ובזבזים, לובים ובזבזים. צריך לדעת למי אתה מלווה וכמה אתה מלווה. אדם מבקש ממך הלוואה, תבדוק בשביל מה אתה צריך. אתה רואה שהוא יכול להסתדר עם חצי מזה, לא צריך לתת לו יותר ואחר כך הוא יחנק איך להחזיר. תן לו מה שהוא באמת צריך. גם כשעושים חסד, צריך להיות בצורה נכונה. ולא יהיה מהולל ושוחק. יש אדם מתהולל, אף פעם לא תראה אותו רציני, לועג לאנשים, צוחק מכל דבר. אדם הזה יראת שמיים שלא יורדת. ולא עצב ועונן, גם לא אחד שיושב עם עצמו בדיכאונות ועצבות, אלא שמח כל ימיו בנחת בסבר פנים יפות. זה דרך האמצע. לא צריך להיות משתולל בצחוקים ושטויות, מצד שני גם לא עצוב ומדוכא, אלא שמח כל ימיו בנחת בסבר פנים יפות. צריכים לראות איך להגיע לזה. ודרך זו היא דרך החכמים. כל אדם שדעותיו דעות בינוניות ממוצעות נקרא חכם. הזמן הגיע, אז לא נוכל להאריך יותר, ולא סיימנו את הפרק הראשון. נשאר לנו עוד כמה הלכות בודדות עד סוף הפרק, אז בלי נדר, שבוע הבא אנחנו נסיים את הפרק הראשון, שפה הוא מלמד אותנו איך לעשות. עד כאן נתן לנו הדרכה מה נכון. עכשיו השאלה, איך עושים את זה? איך אני קונה לעצמי את דרך האמצע? איך אני מתמודד? אז זה בעזרת השם נראה בשיעור הבא. ונסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו כאן הערב, לכל המאזינים והצופים בכל מקום שהם, שזכותו של מרן רבנו עובדיה יוסף תגן עלינו ועל כל ישראל, ושהדברי תורה יהיה לשמירת כולם, להצלחת כולם, בבריאות איתנה, פרנסה טובה, חיים טובים, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן. תודה רבה כבוד הרב. כן, ברשות הרב, אנחנו מיד עוברים לשאלות. כן, נעבור לשאלה הראשונה. אני מודה שאני חסר סבלנות ולצערי גם מתרגז מהר. רציתי לדעת אם יש סגולה או דרך לשנות את זה.
קשה לי מאוד להשתלט על עצמי, מה עושים? אדם שמתרגז מהר וקשה לו לשלוט על עצמו, מה עושים? אז קודם הזכרנו, כשאדם יודע שיצא לו מזה טוב, אז יותר קל לו לשלוט בעצמו. יש עצה נוספת, גם הזכיר אם יש איזו סגולה לעניין, אני לא יודע אם זה סגולה או עניין טבעי, אבל ראיתי באחד הספרים שכותב, שווה לנסות ותדווחו לנו שבוע הבא אם זה עובד או לא. מי שיכעיסו אותו יספר לנו שבוע הבא אם זה עובד. ראיתי באחד הספרים שבזמן שהאדם מרגיש שהכעס מתחיל לבעור בתוכו, שיגביע את הגבות, נראה מוזר, אבל יגביע את הגבות לכיוון מעלה, וזה משפיע על הפנימיות של האדם להירגע. אז יש שיעורי בית לשבוע הבא, תגלו לנו אם זה עובד הדבר הזה, להגביה את הגבות, אם זה סגולה נכונה. כך ראיתי באחד הספרים. אבל לעצם העניין, עיקר העבודה זה התבוננות. התבוננות בגנות של מידת הכעס, ולהתאמן. להתאמן באימונים שונים. בספר מפתחות לחיים הבאנו כמה סוגים של אימונים, כמו למשל אדם שמחליט שגם אם הוא עומד להתפרץ, אבל הוא מבצע פעולה לפני שהוא כועס. חייב לבצע פעולה מסוימת, לקפל מגבת, להחליף חולצה. פעולה עקבית, לא כל פעם משהו אחר. יחליט, לפני שאני מרים את הכל, אני חייב להחליף חולצה. אז אפילו שהוא יצעק אחר כך, אבל יהיה לו זמן להתבונן. מקפל מגבת, מוזג מהבקבוק, עושה משהו, יקבל על עצמו, אף אחד לא צריך לדעת למה הוא עושה את זה. אבל הוא בינו לבין עצמו מרגיש התעוררות של כעס, מתחיל לעשות את הפעולה. עוד עצה שהזכרנו אותה בעבר, הבאנו אותה גם בספר מפתחות לחיים, בפרק שעוסק במידת הכעס, האדם יכול לקבל על עצמו שהוא כונס את עצמו, כנס. כלומר, לא חייב להיות כנס כספי, לפעמים גם עדיף שלא יהיה כנס כספי, אלא כנס שהוא מחייב את עצמו, אם עוד פעם אני מרים את הכל כמו שצעקתי עכשיו, אני מקבל על עצמי, אז הבאנו דוגמה, אם הוא רגיל לשתות בכל בוקר כוס קפה, והוא לא אוהב תה, יקבל על עצמו 4 ימים לשתות כל בוקר תה. ואם הוא אוהב תה, אז תה בלי סוכר. משהו שקצת צובט אותו, יזכיר לו 4 ימים כל בוקר, אתה כעסת לפני 4 ימים. ואז מה יקרה? כששוב יכעיסו אותו, והוא מרגיש שהוא עומד להתפרץ, פתאום הוא אמר לעצמו, מה עכשיו עוד פעם 4 ימים תה בלי סוכר? עזוב, עדיף לדבר בנחת ולשתות קפה כל בוקר. זה סוג של כנס שאדם יכול לקנוס את עצמו, על היצר רע כתוב, בתחבולות תעשה לך מלחמה. לקחת תחבולות ולהצליח. כן, אם המצלמה הייתה מצלמת אותנו, היו רואים את כולם ככה עם הגבות, מנסים להרים אותם. כן, ברשות הרב, יש לי פה בקשה מיוחדת לרפואה דחופה, אז אני אברך אברהם עזיזיאן בן אחדס ונאוראי אבידיאן בן שירן, לרפואה שלמה בעזרת השם. אמן. כן, ונעבור לשאלה הבאה. מדוע הוריד הקדוש ברוך הוא דווקא מבול על העולם ולא עונש אחר? ולמה דווקא 40 יום ירד המבול? יש משהו במספר הזה? זו כבר שאלה שנוגעת לפרשת השבוע, אז נסביר את הדברים בקצרה. כשהקדוש ברוך הוא מעניש, ודאי שיש לו הרבה דרכים להעניש. זה שהוא נקט דווקא במבול, המקובלים מסבירים שיש בזה הרבה עומק. כשהאדם חוטא, זה לא רק שהוא עובר עבירה, אלא הוא מכתים מבחינה רוחנית את המקום שהוא נמצא בו. אם הוא עושה מצווה, הוא מקדש את המקום שהוא נמצא בו. למשל, נהוג בעם ישראל, נכנסים לבית חדש, בין אם מדובר בסחירות, בין אם מדובר בקנייה. עושים חנוכת הבית. ואם זה בית שלא גר בו אדם מעולם, בית חדש שבנו, כדאי לא לישון שם לפני שעושים חנוכת הבית. אם אנשים כבר גרו שם, רק אתה עכשיו דייר חדש, לא צריך להילחץ מיד. אפשר להיכנס, לגור, להתארגן, אחרי שבוע, שבועיים, חנוכת הבית. בית שלא גר בו אדם מעולם, לא כדאי לישון בו לפני שעושים חנוכת הבית. מה זה חנוכת הבית? זה דיבורים, דברי תורה. קוראים קצת זוהר, קוראים קצת מדרשים, קוראים קצת מהרמב״ם, קוראים הלכות, גמרות, משניות, קטע מכל דבר. מה העניין הזה? כשאנחנו נמצאים שם 10, משתדלים שיהיה לפחות 10, שמעל בר מצווה, שכינה שורה במקום, ואומרים את הדברי תורה, הבית מתאר, הבית מתקדש. היום בעברית של העברית המודרנית, מסלקים את כל האנרגיות השליליות שהיה במקום, מרוממים את המקום. זה עניין אמיתי, מבחינה רוחנית זה עניין אמיתי. הבית הזה, לפני חנוכת הבית ואחרי, זה לא אותו בית. בעין רגילה אתה רואה אותו דבר. אבל אם היה לך עין עם אולטרסאונד רוחני,
היית רואה שמשהו השתנה כאן, מקום יותר טהור, יותר מקודש. אגב, זה נכון כל החיים, לא רק בחנוכת הבית. כל אדם שגם לומד תורה בביתו, עצם העובדה שהוא לומד תורה בבית, הוא מקדש את הבית. ילך לשיעור תורה, זה יותר חשוב מללמוד בבית. אבל גם בבית למצוא את הזמן שיהיה לו את הלימוד תורה, דברי תורה על השולחן, לפחות בשבתות, שיגיד דברי תורה על השולחן. אם הוא לא יודע להגיד, ייקח עלונים של שבת שמחלקים בבית כנסת, יקרא איזה חידוש יפה שמעניין את כולם. אלה דברים שמשנים את המקום. מצד שני, אדם שחוטא עושה עבירה, אדם שרב עם אשתו בבית, מקלל, הבית התלכלך, הבית עצמו השתנה, זה לא אותו בית כמו לפני כן. בפרט אם יש הריון עובר בבטן, חז"ל אומרים הוא מושפע ממה שמדברים בחוץ, מאוד משפיע עליו. אם האישה הולכת לקולנוע כשהיא בהריון, מה שהיא רואה, מסכן הילד הזה. אם היא הולכת לשיעורי תורה, הילד מתרומם. כתוב על רבי יהושע בן חנניה, שהיה פיקח גדול, חכם גדול, הקיסר הרומאי היה מתפעל ממנו. על רבי יהושע אומרת הגמרא, אשרי יולדתו, כי האימא שלו כשהיה תינוק, הייתה שמה את האריסה שלו בתוך הבית מדרש. זה לא פשוט, יש לה בית, עניינים, הייתה באה יושבת כל יום שישמע קצת דברי תורה. הייתה תורחת בשביל זה, אבל הוא תינוק, לא שומע כלום. הוא שומע, הוא קולט, הוא מבין. וכשהוא בבטן זה עוד יותר אפילו. אז האדם מאוד משפיע בדיבורים, במעשים, על כל הסביבה. אנשי המבול, כשחטאו גם במתירנות, היה שם מתירנות נוראה. כל הדברים הכי מושחתים ששומעים היום, היה בזמנם, אותו דבר עשו. שם כתוב, לא נחתם דינם על המבול, בשמיים לא נחתם, היה כעס, היה הקפדה. אבל מתי נחתם שירד מבול? עד שכתבו שטרי כתובה בין גבר לגבר. כשגברים חטאו לעצמם, חטאו. אבל כשעשו את זה חוקי, רשמי, שיכולים להתחתן, אז נגזר דינם שירד עליהם מבול. רואים את ההתייחסות של בורא עולם, כמה חמור העניין הזה. היה גזל, כי מלאה הארץ חמס, השחית כל בשר את דרכו על הארץ, אז העולם עצמו התלכלך. המבול היה כמו מקווה. האדמה עצמה הייתה צריכה להיטהר. אז אם הקדוש ברוך הוא היה מעניש רק את בני האדם, יכל לתת איזה מגפה שכולם חס שלום ימותו, אבל האדמה נשארת מלוכלכת. המבול הוא גם טיהר את האדמה. כל העולם נהיה כמו מקווה אחד גדול, של 40 יום ו-40 לילה. לגבי השאלה למה דווקא 40, כשלמדנו מי שהיה כאן בשיעורים, אז ברמת אביב, על הסוד האותיות, בספר הצופן אפשר לראות את זה על כל אות, מה מסתתר בה, ומה אם האות הזו מופיעה בשם האדם, מה זה משפיע. אז ראינו שהאות מם היא אות של מעבר. כל הדקדוק העברי הוא על פי סוד האותיות. האות למד היא אות גבוהה, לשון לימוד, היא צופה למרחקים. מם מלשון מים. המים, אתה שופך אותם כאן, הם מיד עוברים לשם. התכונה של האות מם זה תכונה של מעבר, ממקום למקום. אדם שאומר, באתי מירושלים לתל אביב. אז הוא מתחיל באות מם, מירושלים לתל אביב, זה היעד, זה המרחק, זה לא לחינם דווקא האותיות האלה. אז האות מם היא אות של מעבר. המספר של האות מם זה מספר 40. כל סדרה שמשלימים אותה ורוצים לעבור לקומה יותר גבוהה, הסוד שלה הוא 40. למשל, עובר, מתי הוא הופך להיות יצור שלם? ביום ה-40. 40 יום זה יצירת הוולד. יום ה-41, האם נקראת אם. לפני כן היא עדיין לא אם. אם, גימטריה 41, מעכשיו היא אמא. היין תוסס. מתי הוא מקבל שם של יין משובח? רק אחרי 40 יום. אלה ימי התסיסה של היין. משה רבנו בהר סיני. עד שנהיה איש האלוקים, כמה זמן לקח לו לעבור לקומה יותר גבוהה? 40 יום. כך עם ישראל 40 שנה במדבר, אחרי 40 יום של המרגלים. גם המבול שהיה צריך לטהר את העולם, במקווה צריך שיהיה 40 שאה כדי לטהר. המבול היה גם כן 40 יום כדי לטהר את כל העולם, להעביר אותו משלב לשלב. מזה גם נלמד, אדם שרוצה סגולה שתפעל בו, למשל אומרים לו, תקרא פיתום הקטורת לבטל עין הרע, או תקרא שיר השירים סגולה לזיווג. יש סגולות שונות, או פרקי שירה, שיש גם סגולה גדולה. המספר שבדרך כלל ממליצים, 40 יום רצופים. למה דווקא 40? כי זה מסיים סדרה, מעלה אותך עכשיו לקומה יותר גבוהה. לפעמים צריך כמה סדרות כאלה. הזוהר אומר בהקדמה, שכשנפטר רבי שמעון בר יוחאי, רבי חייה היה עצוב מאוד. כאב לו מאוד, רוצה, מתגעגע לרב שלו, רוצה לראות את רבי שמעון. צם 40 יום כדי שיזכה לראות אותו בחלום. לא כמו משה בסיני, 40 יום רצופים.
ובערב היה אוכל, אבל 40 יום צם. אחרי 40 יום אמרו לו בחלום, התקדשת, התעלית, אבל עדיין אתה לא במדרגה שתוכל לראות אותו. צם עוד 40 יום, ואז ראה אותו. ראה אותו בחלומו בגן עדן, איך שהוא מוסר, כמו שידור חי מגן עדן, ראה אותו מוסר שיעור תורה לצדיקים בגן עדן, סיים את השיעור, באו מלאכי השרת, העלו אותו להיכל יותר גבוה. זה ראה שידור חי מגן עדן, אבל היה צריך פעמיים 40 יום. אז רואים בזוהר הזה, לפעמים אדם עושה איזה סגולה, הוא אומר, עשיתי ולא נהיה כלום. זה לא שלא נהיה כלום, אתה התקדם את השלב, רק צריך עוד קומה, צריך עוד שלב, עד שבעזרת השם נקבל את מבוקשו. כן, בהזדמנות אני רוצה להודות לרב על האתרוגים ששלחה לנו הרבנית שבוע שעבר, הייתה התנפלות מאוד גדולה, אבל בכל אופן מי שמעוניין ורוצה נשאר לנו עוד קצת, אז אפשר להתקשר לטלפון 054-991-4048 ופשוט להזמין את זה דרך מיכל. כן, ונעבור לשאלה האחרונה. תמיד ידעתי שבתפילת 18 בשמה כולנו מבקשים בקשות, כך לימדו אותי בבית הספר. מישהו אמר לי שזו שגיאה וצריך לבקש את הבקשות ביול הרצון השני. אשמח לתשובה ברורה איפה בדיוק צריכים להכניס את הבקשות. בתפילת 18 כל ברכה יש בה את מה שקבעו חכמים. אתה חונן לאדם דעת, זה בקשה רק על חוכמה. רפאנו, בקשה על בריאות. השיבנו, בקשה על תשובה. ברכנו, עוד מעט נגיד ברך עלינו על הגשמים, מבקשים פרנסה. כך יש על גאולה, על ישועה, כל דבר יש את הברכה המיוחדת. תפילת שמע קולנו היא תפילה כוללת. שם אפשר לבקש כל מה שרוצים. זה לא מוגבל לנושא מסוים. לכן, שני המקומות, אפשר לבקש בשני המקומות, או בשמע קולנו, או בסוף התפילה, ביהיו לרצון. אבל בשמה כולנו ודאי שאדם יכול באמצע הברכה שם לבקש כל מה שהוא רוצה, או לפני ומלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו, או לפני כי אתה שומע תפילת כל פה. יבקש כל מה שהוא רוצה, במילים הפשוטות שלו. על המילים של התפילה לא כדאי לוותר. יש כאלה, אומרים, אני מתפלל, כל יום אני מדבר עם אלוקים בשפה שלי. טוב, זה יפה שאתה מדבר עם אלוקים, אבל אתה מפסיד את כל הסודות של התפילה. תפילת 18, כותב רבי חיים מוולוז'ין, כל מי שמבין בתורת הסוד יודע שלא ייתכן שיהיה אדם בעולם שיצליח לנסח ניסוח כזה של תפילת 18, אם לא ששרתה עליו רוח הקודש. כי כל המילים של התפילה, יש שם שמות קודש מוצפנים, ראשי תיבות, סופי תיבות, אתה אומר את המילים של התפילה, וכמו מפתחות, פותחים שערי שמיים. למה תוותר על זה? התפילת 18 חיברו אנשי כנסת הגדולה, היו 120 בעלי רוח הקודש בזמן בית שני, וביניהם היו שלושה נביאים, חגי, זכריה ומלאכי. נביא זה יותר מרוח הקודש. רוח הקודש זה מידע שאלוקים נותן לאדם, לתוך המוח שלו. מידע אמיתי, לא כמו היום יש הרבה מדומיינים. מידע אמיתי שזה רוח הקודש מהקדוש ברוך הוא. ונבואה זה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם. גם כאן, חשוב להדגיש, לא דמיונות. היום יש הרבה מדמיינים שאלוקים מדבר איתם. יש אפילו אחד הוציא ספר על מה שאלוקים אמר לו, ואנשים קונים, אני לא מבין את החוסר שפיות של בני אדם. מאמינים שאלוקים דיבר עם האדם הזה. זה כמו שמספרים בבית חולים שהיו מאושפזים, אז אחד אמר למטפלים שלו, חולה נפש, אמר למטפלים שלו, תדעו שאני המשיח ואתם צריכים לדאוג לפרסם אותי. אז המטפל ככה בחיוך, אמר לו, מי אמר לך? אמר לו, אלוקים אמר לי. המטופל של הידו צועק עליו, שקרן, לא אמרתי לך שום דבר, אף פעם לא אמרתי לך. אז יש גם כאלה. על כל פנים, אנחנו מדברים על נבואה אמיתית שהקדוש ברוך הוא באמת מדבר עם האדם, כמו משה רבנו, כמו ישעיהו הנביא, שזה דרגה של נבואה. אז היו ביניהם שלושה נביאים, חגי, זכריה ומלאכי. איך אפשר לוותר על תפילה כזו, גם אישה, פעם ביום לפחות תתפלל תפילת 18. גבר, יש לו שלוש תפילות ביום. אישה לפחות תפילה אחת ביום, די לה מספיק בתפילה אחת, אבל לא לוותר. מלבד זאת, גם המילים שהאדם מדבר עם אלוקים בשפה פשוטה, כמו ילד שמדבר עם האבא, בלי כל הסודות, גם זה חשוב. אז צריך לשלב את הדברים. תפילת 18, ובתוך שמע קולנו יבקש, רוצה להצליח במבחן, יבקש, בטסט, יבקש, פרנסה, יבקש, בריאות, חתונה, ילדים, בתוך שמה קולנו אפשר לבקש כל מה שרוצים, בין על עצמו, בין על אחרים. לא חייב לבקש גם על עצמו, גם על אחרים שרוצה להתפלל עליהם, יכול בתוך שמה קולנו במילים הפשוטות שלו. ולסיום אנחנו רוצים להודות למשה, שכאן הוא אומר את התודות לכולם, אבל
שזכותו של מרן הרב עובדיה יוסף, שהוכתר במקום הזה, תעמוד לו, שיראה נחת מכל יוצא חלציו, יורם שאיתו, הצלמים העיקריים, נתי שעוזר פה בכל העניינים, יוסי שאיתו, לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעל מה דיברך ירותה וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה, בחי יחון וביום יחון ובחיית לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהי שמי רבה, מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך, וישתבח ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירם בעלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, דעסקין בו, הייתה קדישתה, די באתרה הדן ודי בכל אתר ואתר, יהי לנה ולהון ולכון חינה וחסדה ורחמה, מן קודם הרי שמיה והרב אמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וחפרה, ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. קהל נכבד, צופים יקרים, תודה רבה. האמת היא שבאמת הפתעתם, הבאתם הרבה חברים. יש לנו עוד כמה פרקים לפנינו, אז אשריכם, תביאו עוד חברים. אנחנו נתראה בשבוע הבא. מי שיוצא ורוצה לתמוך בהוצאות הערב, יש פה קופה ביציאה, אתם מוזמנים. אשריכם ואשר חלקכם, להתראות בשבוע הבא.